שלום, ברוכים הבאים לערוץ ויאקט. אנחנו בתוכנית חדשה שנקראת יזמות חברתית, ואיתנו נמצא היום באולפן דוד אברמוב. דוד היקר, קודם כל, מה מביא אותך אלינו? קודם כל, אני אוהב בהחלט להתראיין, אני לא שקר, כאשר זה מביא חשיפה לתנועת כמוך ועמותת גיפוריו, שני מיזמים חברתיים, אחד שהקמתי עבור מדינת ישראל, והשני עבור כל הנזקקים בעולם כולו. אז אתה עוסק ביזמות חברתית... תן לי שנייה אחת לפני להגיד משהו. אני רוצה להגיד תודה רבה לערוץ WeAct, ובמיוחד לך, פרח את... WeAct. WeAct, yeah. WeAct, נקודה לייב. כן, ובמיוחד לחיים. ובמיוחד לך, פרח עץ החיים, שהשם שלך מעיד הרבה על מי אתה ומה אתה מסמל. ואני אתחיל בדבר שהוא שייך למקצוע שלי, שהוא ביקורת לקוח סמוי, ונתתי לכם, עקב כל התהליך שעברתי, ביקורת לקוח סמוי 10 מתוך 10, לכל התהליך שעברתי, ובקרוב אני גם אעשה סרטון על זה. אני עושה את זה כשירות לציבור. הייתי רוצה קודם כל להגדיר בארבעה משפטים מי אני. אז ארבעה משפטים מגדירים אותי. תשוקה לחיים, שמחת חיים, שמח בחלקי, עטוף ועוטף את כל האנושות בשמיכה הכי טובה שיש בעולם, והיא ואהבת לרעך כמוך. אני מגדיר את עצמי יזם חברתי, ואני עושה את היזמות שלי בעזרת תנועת כמוך, שקודם לך להקמתה לפני כארבע שנים, הקמתי ב-2005 את עמותת כמוך, עמותה למען אוכלוסיות מצוקה, ועשיתי את זה בתור עמותה, למרות שלא רציתי כסף עבורה, על מנת שאני אהיה מפוקח על ידי רשם העמותות, וזה בגלל השקיפות שהייתי רוצה לתת לכל פעולה שאני עושה לציבור הרחב. היות ובמשך 12 שנה הצטרפו אך ורק 2,800 איש, שאלתי את החברים הקרובים שלי, מדוע אתם לא מצטרפים לעמותה? אז הם אמרו לי, אתה השם, אתה אמרת שבשנת 2018 אתה מתחיל במהלך של שלום עולמי, ולכן יחליף אותך מישהו שיקח תקציבים מהממשלה, יהיה לו משרד, תהיה לו מכונית, תהיה לו מזכירה, טלפונים, ואנחנו לא רוצים להיות חלק מעניין זה. אז אמרתי, אוקיי, אז תציעו לי מה עליי לעשות. אז אמרו לי, תסגור את העמותה ותקים תנועה. עם אותו עיקרון, תנועת כמוך, שהיא תנועה חברתית, לא פוליטית, ללא כסף, למען אוכלוסיות מצוקה. והפלא ופלא, לאחר מספר חודשים, הגיעו כ-11,000 מתנדבים, לעומת, שכולל את 2,800 הקודמים. אז היום תנועת כמוך היא גורם שהוא משפיע על מפנה חברתי במדינת ישראל, הוא גורם שיש בו המון פורומים. אני מחפש מי שיכתוב תנועת כמוך בפייסבוק יגיע אליי. אנחנו נוסיף את הלינקים. בסדר, וגם כמוך.org זה האתר שלי. וכמו כן, זה מפנה במדינת ישראל. לעומת זאת, היות והחברים שלי צדקו ואני רוצה שלום עולמי, אז הקמתי לפני כחצי שנה את עמותת גיפוריו. עמותת גיפוריו היא עמותה למען נזקקים בכל מדינות העולם, כולל מדינות אויב, והיא נועדה בעצם לממש את החזון שלי, שהוא מזעור העוני ומקסום השלום. למזער את העוני אני עושה בעזרת התרומות, כי בכל, תוך שנתיים כל התרומות בעולם יעברו דרך עמותת גיפוריו, היות והעמלה התפעולית שלנו, העמלה התפעולית היא רק 1%, בעוד שמאות אלפי ארגונים הקיימים בעולם שמתרימים כסף, הם לוקחים מינימום 20%, כולם יסגרו. אז איך אני ממקסם את השלום? ברגע שאני אהיה קונסול כבוד של כל מדינה בעולם, ואני אהיה, זה ייקח קצת זמן, אני אוכל בעצם להפנות את כל המשאבים הכספיים לביטחון,
של כל מדינה מועל מול אל הכחדת ארגוני הטרור, ואז יהיה הרבה כסף שיוותר ללכת לתחום הרווחה של כל מדינה. מדוע למשל איראן תרצה אותי כקונסול כבוד? כי איראן תראה שמוזרמים כספים כתרומות לעם האיראני, ואז היא תברר מאיפה זה מגיע, היא תראה שזה מעמותת G4U, היא תבדוק מי הבעלים של האתר G4U.org, ואז היא תראה שזה דוד אברמוב, שהוא גם איש עסקים. אז היא תפנה אליי לעשות איתי עסקים, ואז למרות שיש לי אישור מכל הגורמים הדרושים לעשות עסקים בכל מדינה בעולם, אני אתנה את זה בכך שהם יהפכו אותי לקונסול כבוד. אז זה נראה באמת הזוי, גם לי, אבל זה ישים. וכך שהנושא של לגרום לכך שלא יהיה עוני בעולם לא ניתן, אבל לצמצם את העוני אפשר על ידי התרומות, ולמקסם את השלום, גם זה נראה תהליך ארוך, אבל הוא אפשרי. בבקשה. אומרים שבעל המאה הוא בעל הדעה. כן. אז אתה למעשה רוצה לשבת על הצינור הזה? אני לא רוצה לשבת על שום צינור. של, את... של השפע... אני לא, זה העמותה תעשה. אני רוצה להכווין את כל הנזקקים בעולם לעמותת G4U, לאפליקציה שפיתחתי עבורה, שבאמצעותה הם פותחים כרטיס נזקק, אבל מה? היות ו... כל הנזקקים האלה עם הכרטיסים הם גלויים לציבור, אני לא מגלה את התורמים, כך שאני בעצם מאפשר את מתן בסתר, ולא רק זה, אתה לא יכול לפתוח כרטיס נזקק, אלא אם עברת את הסינון ואת הבדיקה של משטרת סייבר שיש לי, שהיא מורכבת מאנשים טובים ובהתנדבות, וביניהם גם האקרים חיוביים, ורק אם אני מגלה, במידה ואני מגלה שיש פה ניסיון לעוקץ, אני מעביר את הפרטים לאינטרפול, שאני נמצא בקשר איתו, ואני חושב שאני הגורם היחידי בעולם שאיננו משטרה של מדינה, שמקבל שירותים מהאינטרפול. כי אני מעביר לאינטרפול מדי חודש גם ניסיונות לעוקץ, כי אני מבקר מערכות מידע ומחשבות, ואני שולט מאוד באינטרנט, וגם... IP של לפחות שתי פדופילים שהאנשים שלי מוצאים ואני מעביר לאינטרפול. הזכרת פדופילים, אנחנו יודעים שרשת הפדופיליה העולמית מתחילה בוותיקן וחולשת על כל מנהיגי עולם, חלק מכל המערכות הלא ידועות לציבור שמתרחשות מתחת לפני השטח של ההון והשלטון. מתחילה בפירמידה של מי שולט על מי ואיזה מנגנוני שליטה, וחלק ממנגנון שליטה זה מערכת של פדופיליה, שמי כפוף למי ומה צריך לעשות לו כדי שהוא יהיה כפוף וצייטן וממלא הנחיות. אז בנושא זה של הפדופיליה, אנחנו יודעים שפדופיליה שולטת בעולם. לא הפדופיליה שולטת אמצעי בעולם. הפדופיליה הוא אמצעי לשליטה. אז אני אומר קצת באופן שונה, את הפדופילים ניתן למגר, אפשר לעשות להם גם ניתוחים, אבל את מי שתומך... פדופיליה זה לא מחלה, פדופיליה זאת מגמה. בסדר, תקרא לזה איך שאתה רוצה, אני רוצה... זה מגמה מכוונת. אבל אני רוצה למגר את התופעה. אז אתה צריך למגר את האילומינטי. אז אני אעשה כל מה שצריך. בעזרת, גם בעזרת האינטרפול וגם בעזרת המשטרה של כל מדינה. כל משטרה בכל מדינה נשלטת על ידי אותם מנגנונים של אותם גורמים ונציבים של אותם מערכות שמסתננים פנימה לתוך כל מערכת ומערכת, מתברגים במקומות הרלוונטיים על ידי כל מיני משיכה בחוטים של כל מיני בעלי אינטרסים כאלה ואחרים, שבעיקר מכוונים על ידי מי ששולט בכסף ובעל המאה ובעלי ההון ומי שהאליטות שמחזיקות את בכלל מי שקובע את המנגנון הפיננסי העולמי ומכתיב את השיטה, הוא זה ששולט מתחת לפני השטח במה שנסתר מעיני הציבור. המהלך שאני יכול להגיד לך שאני יכול כן לשלוט עליו הוא על ידי שתי אפליקציות שאני פיתחתי והן כבר עובדות.
אחת, אבל הם יכולים לעשות... תן לי רק להסביר. אחת זה newworld.app, שזה אפליקציה שהיא מחליפה למעשה את הפייסבוק, ושם, וגם ב-Messages to All מחליף את וואטסאפ, ובשניהם יש מה שנקרא הרשמה עם ידיעה, שאסור להכניס תוכן על טרור, על אלימות, על שיימינג ועל פייק ניוז, בוודאי ובוודאי שאת הפדופילים אנחנו נאתר עם משטרת הסייבר. עכשיו, לא רק זה שאני מוחק, ידוע לאותו נרשם, שאני מוחק אותו מהיוזרים, אלא גם הוא יודע שהפרטים שלו יישלחו למשטרה ולאינטרפול. שוב, במקום אחד לדעתי... כל הדבר הזה, סליחה שאני כותב כן. אותך, כל הדבר הזה של ה... אתה מזכיר עניינים של פדופיליה ומשטרת הסייבר. פה יש פה, אתה מתייחס לפדופיליה כאיזשהו עניין אינדיבידואלי של בן אדם שהוא קצת סוטה מן הנורמה ועלול לנצל כל מיני תמימים, כל מיני כבשים בשעה שהוא זאב שהוא צד את אותם תמימים ברשת ומחפש להגיע אליהם, ואת הפדופילים האלה שה... הממסד מייצג ולכאורה אומר על מפני אותם אינדיבידואלים אנחנו שומרים עליכם, מפני אותם מחבלים, מפני ארגוני טרור, ארגוני פשיעה, אבל כשזה בא דרך פשע מאורגן שהוא מהמדינה עצמה וכל אלה שיושבים למעלה במערכת השלטון, הדרך להגיע למעלה זה דרך מערכת צייטנות, וכל אלה שמתברגים למעלה במערכות השלטון השונות, שר הביטחון, הכלכלה, כל אלה הצייטנים, הם כפופים למערכת שהם גדלו בה. וכדי לגדול לתוך מערכת הזאת, אתה צריך ללמוד את השיטה של יד רוחצת, יד של מי? והם נבנים על ידי מערכת הצייטנות הזאת, וחלק מהמערכת הצייטנות הזאת שהם כפופים לה, בתוך ההכשרה המקצועית הזאת, הם מכריחים אותם גם לעשות כל מיני דברים של פשיעה. אתה לא יכול למנות שר ביטחון לאף מדינה, אם הוא לא יודע להוציא מישהו להורג. אם הוא לא יכול לקבל החלטה להוציא את החיילים שלו למלחמה שהם יכולים להיהרג. אבל מה הקשר? מישהו צריך לקבל את ההחלטה הזאת. מה הקשר לפדופיליה? כדי להכשיר אדם להיות צייטן וכפוף למציאות שגורמת עוול לזולת, הוא צריך לחוות את זה בעצמו, והם גורמים להם לבצע או בעצמם מעשה מגונה שכזה בחסר ישע, או שהם מבצעים עליהם בעצמם. אני מצטער. קודם כל, זה לא קשור ליזמות חברתית, אבל אני אענה לך. איך היזמות החברתית הזאת יכולה למלואה כשהמערכת הפשיעה באה מהמדינה עצמה? אני חושב שאתה עושה ערבוב בטרמינולוגיה, אתה טועה טעות חמורה להאשים מוסדות ביטחון בכך שהם בעצמם נותנים גב לפדופיליה. עוד לא שמעתי דבר כזה. אני במערכת הביטחון מאז שאני בסדיר במילואים וגם בהתנדבות. אין מושג כזה, לפחות במדינת ישראל. אולי בוותיקן הם לא מעניינים אותי, אני לא סופר אותם ממטר, והוותיקן לא יקבע את דרך החיים של כל מי שנמצא ברשתות החברתיות וחי בעולם הזה. אבל האילומינטי הוא הבעלים של פייסבוק, של וואטסאפ. הם לא, אני מחליף את פייסבוק, אני מחליף את וואטסאפ, לא סתם אני הקמתי את New World, תראה איזה שם נתתי, עולם חדש, לא סתם החלפתי את וואטסאפ לשם מהותי, Messages to All, הודעות לכולם. ידידי, אני קריש בעולם האינטרנט, אני איש עסקים חזק מאוד, יש לי קשרים מפה עד הודעה חדשה, ואני יודע לזהות כאשר יש מולי מישהו שמנצל את הכוח שלו או את הסמכות שלו למען הפדופיליה. אני חולק עליך על כל מה שאמרת בקשר לפדופיליה, למעט דבר אחד, שפדופיליה זה משהו שהוא יכול לגרום נזק
לילדים בעולם, ואני בוודאי שלא אתן לזה יד, ואם אני אגלה שיש מישהו שכזה, אני יודע בדיוק למי למסור אותו, ותאמין לי, גם באינטרפול לא יושבים האנשים של הוותיקן, נהפוכו, יושבים שם אנשים שרוצים לעשות סדר עולמי. חדש? כן? מה? מה? New World Order? New World, נקודה אפ, זה הפייסבוק החדש שהקמתי, ואתה תשמע על זה, וחר ויבואו אליו רק אלה שרוצים לא להיפגע. Messages to all, לא יהיה יותר שיימינג. אתה בטח שמעת בערוצי הטלוויזיה על שיימינג שעשו לילדים, לילדות, ואיך גרמו להם לרצות אפילו להתאבד. לא בבית ספרי. בשביל זה אני הפעלתי את הראש היצירתי שלי, שהוא פשוט. הוא לוקח את הבעיה ומוצא לה פתרון. וזה הפתרונות שאני ברשותך נותן אותם, וימים ידברו אם אני הצלחתי או לא. אתה סיפרת לי לפני התוכנית, או עכשיו, אני כבר לא זוכר, שהפייסבוק ברמת ירידה. נכון? אנשים בורחים. היוטיוב. אז אני אומר לך שגם בפייסבוק בורחים. נוטשים את היוטיוב בהמונים. את הפייסבוק נוטשים והולכים לאינסטגרם. זה אומר שאומר ש... לטלגרם, אתה מתכוון לטלגרם. לא, לאינסטגרם. לך תבדוק את המחקרים. אני אומר לך שאני קריש באינטרנט. אני מעצמת אינטרנט. כשאני מפרסם משהו, אני בלוגר בדימרקר קפה, יש לי 7,600 חברים, הכי הרבה מכל הבלוגרים. אני באחוזי הצפייה בפוסטים שלי 3 ביום, בין התשיעייה הראשונה בבלוג, במערכת דימרקר קפה. אני יודע מה קורה בעולם, ושאני מפרסם משהו, אני לא אהיה אף פעם חשוף להוצאת דיבה. אני מבקש ממך להיזהר, בלשונך כשאתה מדבר על מערכת הביטחון לפחות של מדינת ישראל. אין לי ספק ששם אף אחד לא יכול להשפיע עליהם לקבל את הפדופיליה כמובן מאליו. אבל אני מבקש, בוא נחזור. זה לא דברים שמדברים עליהם בריש גלי. אז מה? אז אני מכיר את האנשים. אני מכיר אנשים. מישהו יספר לך שהוא בעצמו אנס או נאנס? אני לא צריך שהוא יספר לי. יש לי האקרים שבודקים את המחשבים בכל העולם. לא, זה נאס. אתה אמרת שאתה לא אוהב טקסים. נכון, בוודאי שלא. הם עושים טקסי פדופיליה. זה חלק מהמערכת האילומינטית שלהם. זה מה שהם עושים. לא, אבל לא מקבל את זה. אתה יכול להגיד מה שאתה רוצה. אתה יכול להתכחש למציאות הזאת. רשת הפדופיליה הזאת נחשפה. אני אומר לך. תחקור מה זה פיצה גייט. אני מדבר איתך על מערכת הביטחון הישראלית. אין, זה לכל העולם, זה רשת פדופיליה עולמית. לא, לא, אז אני חולק עליך. תמשיך הלאה לענייננו. פגשתי גם כמה אנשים כאלה באופן אישי. בסדר, יכול להיות. בכל כלל יש יוצא מן הכלל. אבל אי אפשר עכשיו להכפיש את המערכת הביטחון של מדינת ישראל. איך אתה מסוגל? אני לא מסוגל לקבל. אני לא מכפיש, אתה יוצא, תסביר לי. אתה עושה הכללה ומוציא את דבריי מהקשרה. אז לא הבנתי, אז תסביר, אולי זה טוב שתהיה הבהרה. אני לא מכליל את כל מערכת הביטחון של מדינת ישראל, ולא מכליל אף אנשים אינדיבידואליים שכל אחד הוא עולם ומלואו, אבל הכבשים שנוהרים בעדר ובדרך שהובילו אותם ובחינוך שהם קיבלו, הם לא יודעים להסתכל יותר מדי מימינם או משמאלם, והכבשים שהולכים בעדר, הראש שלהם תקוע בתוך התחת של הכבש שהולך לפניהם. הם לא יכולים לראות את כל התמונה. אבל מי שמוציא את הראש מתוך העדר ומסתכל קצת על הדברים מלמעלה ומהצדדים ועוקב אחרי ההון והשלטון ועוקב אחרי בעלי השליטה ובודק מה האינטרס של זה ומה האינטרס של זה ולומד את הדברים האלה ורואה איזה כוחות משפיעים עליהם ולאיזה ארגון הם שייכים ומה מתרחש מתחת לפני השטח וכשיוצאים מתוך המנגנונים שלהם אנשים שמעידים בעצמם על התהליכים שהם עברו, על דברים שהם נחשפו, על דברים שהכריחו אותם לעשות, על איך סחטו מהם ואיך גרמו להם באופן אישי לקבל החלטות, ויש דברים מסוימים שמתרחשים מתחת לפני השטח, ושנסתרים מעיני הציבור, כמו שהציבור לא יודע מה השב"כ והמוסד עושים, לא יודע מה ש... פרח, תעשה לי לא טוב. יודעים. פרח, ידידי. יש דברים שמתרחשים מתחת לפני השטח. אני מאוד מעריך אותך, אני מעריך את הידע שלך,
מוכן לקבל שדיברת אפילו באופן פרטני עם מספר אנשים, אבל עוד פעם, בהכללה... לא בהכללה. אז אני רוצה לדבר... אבל מי שנמצא בעמדות מפתח, רוב הסיכויים שהיה מישהו שעמד מאחוריו ודע שהוא יהיה שם. לא, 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 זה לא קשור לפדופיליה. אתה יכול להגיד לי פוליטיקה, אתה יכול להגיד לי קשרים. זה לא תמיד קשור רק לפדופיליה. אבל פדופיליה זאת אחת הדרכים. בסדר, אני אומר... אני חולק עליך. זה מתוך מחקר ולימוד. אני מציע... נשמח לחשוף בפניך את הידע הזה. אז אני מציע שנפסיק עם הנושא הזה, ונעבור לנושאים שלשמם באתי, ליזמות חברתית, תשאל אותי ואני אענה בכיף. אז אמרנו שאתה עסקת, התחלת בהתחלה בעמותת כמוך. נכון. וסיפרת לנו מה היה בעמותת כמוך, נכון. והמשכת מעמותת כמוך לעמותת Give for You, נכון. והקמת את תנועת כמוך במקום עמותת כמוך. נכון. קודם כל, וזה היה לפני 4 שנים. את תנועת כמוך בערך לפני 4 שנים, כן. ואז קפצו המתנדבים, מ-2800 הגענו למעל 11,000 מתנדבים, שזה מאוד מכובד. ומה מקובד. הם עושים? ומה הקשר לעמותת Give for You? לא, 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 זה שני דברים שונים. תן לי להסביר, נסיים עם תנועת כמוך. אוקיי. בתנועת כמוך יש המון פורומים של התנדבות. פורום מתנדבים, המתפללים לבריאותם של חולים, שהציל אותי מסרטן מעי גס, כי אני סיפרתי שיש לי פוליפים סרטניים במאי 2015. המכון הגסטרואנטרולוגי אמר לי שאני אגיע בדצמבר, והפכתי להיות משתלה כמו אבא שלי, ורשמתי את השם שלי בפורום הזה. ואז שהגעתי בדצמבר, היו אנשים שעשו לייק, היו אנשים שהתפללו בכל אחד בדרכו, כולל אתאיסטים, וראה איזה פלא, נעלמו הפוליפים. אבל זה לא אומר שאני הפסקתי להיות במעקב. אוקיי? זה פורום שיש לו הכי הרבה דרישה. פורום אחר שיעניין אותך זה פורום ניצולי שואה. פורום ניצולי שואה נועד בעצם... לתת ליושב ראש הפורום ביחד עם יועץ משפטי, שניהם בהתנדבות, להביא דברים חדשים שנביא אותם לוועדת הכנסת שמטפלת בנושא. לדוגמה, משהו יצירתי שלא היה עד היום. הם מקבלים, ניצולי שואה לדוגמה, כסף לאוכל, אבל אין להם שיניים. אז צריך לדאוג קודם כל לטיפול שיניים, ורק לאחר מכן אפשר יהיה לסדר את הנושא של אוכל. כל הנושא של סך הכל הניצולי שואה שנשארו בחיים היום במדינת ישראל, למה הם צריכים לסבול כל כך הרבה כדי שיקבלו את כל הכספים שמגיעים ושנמצאים בקרנות וגם בשליטת מדינת ישראל? צריך לשנות את זה. למה זה באמת מתרחש המציאות הזאת שאתה מסיים? בגלל שיש אנשים שרוצים להצדיק את התפקיד שלהם הסטטוטורי, והם בכלל לא רוצים לדאוג. כי אם הם היו דואגים, אז בעצם התפקיד שלהם היה מתייתר. אבל אתה יודע שכל הכספים של ניצולי השואה שהוברו מגרמניה לישראל, הם כספים שנגנבו מניצולי השואה. אז אני רוצה שהם יועברו בחזרה לניצולי השואה. אתה לא היחיד שרוצה את זה, אבל זה הדבר הזה מדובר כבר שנים. לא משנה, בשביל זה כל אחד עושה מה שיכול. אז איך אתה פותר את זה? אני פותר את זה על ידי כך שאני מביא את זה לוועדת הכנסת. עכשיו, יש לי... אבל ועדת הכנסת גם דיברו על זה בוועדות. תן לי בבקשה טריק. תן לי טריק לתת לך, והטריק הזה הוא שקוף. גם הממשלה וחברי הכנסת יודעים שמי שלא יהיה בעד יקבל קוץ, מי שיהיה בעד יקבל שושנה. ברגע שאני מפרסם את כל הקוצים, את אלה שלא היו מוכנים לבצע פעילות חיובית למען ניצולי שואה, אז כל הקוצים יש להם בעיה, אולי אני תמים, יש להם בעיה להיבחר בכנסת הבאה. אני עוד לא התחלתי בדבר הזה, כי אין לי סמנכלים. הסמנכלים זה יושבי ראש פורום. אני זקוק ליושבי ראש פורום, ואני קורא מפה לכל מי שמוכן להיות יושב ראש פורום והופך להיות סמנכ"ל אוטומטית של התנועת כמוך, ואז הוא מביא אנשים כמה שיותר לתוך הקבוצה שלו, הפורום שלו. אני לא רוצה להישאר עם 11,000 מתנדבים. אנחנו היום במדינת ישראל בערך כ-17% שיעור ההתנדבות במדינת ישראל.
כי לא סופרים גם את ההתנדבות של הדתיים. אבל בארצות הברית כל בן אדם רביעי מתנדב, במיוחד בבתי הספר. זאת אומרת שהם מקום ראשון בעולם, שיעור של 25%. מה הבעיה להעלות את השיעור של ההתנדבות במדינת ישראל? מה הבעיה שכל אחד יתנדב במה שהוא רוצה? יש המון פורומים, הוא נכנס לכמוך.org, משם יש קישור לתנועת כמוך בפייסבוק, בוחר לו איזושהי קבוצה, נכנס אליה ומתחיל לעשות. מה הוא עושה כאשר הוא יצטרף לדוגמה לקבוצה שאתה נגיד יהיה סמנכ״ל של פורום מתנדבים לניצולי שואה, אתה תפרסם שיש משפחה או בן אדם ערירי שמבקש שידברו איתו בטלפון פעם בשבוע, שמישהו יבוא אליו לשוחח איתו פעם בשבוע, שמישהו יבוא אליו ויתלה את התמונה על הקיר שלו, שמישהו יבוא ופשוט יוכל לעשות לו קניות במקולת, שיקח אותו לים לאיזשהו טיול. מה כל כך קשה לעשות? אבל איזה דבר טוב זה עושה לנותן, לתורם. זה וירוס חיובי, לשם אני מכוון. יש לי ערוץ טלוויזיה שאני רוצה לשתף אותו ביחד עם כל מה שאתם עושים, ולהכניס לשם גם את כל הכתבות שלכם. ובערוץ הזה אני מייצר סרטונים ויראליים שהם בעצם וירוס חיובי, שכל אחד ידע מה זה עושה טוב לו כאשר הוא תורם לאחר. יש פה שאלה, היא צופה בשם גיא בליטי, בלילתי, סליחה אם אני לא אגיע את השם נכון. אני מניח שהשאלה מופנית כלפיי. כן. למה אתה נותן במה למישהו שאומר שאין פדופיליה בארץ? אני לא אמרתי דבר כזה. אני אמרתי ששר הביטחון או קציני צהל או מערכת הביטחון אינה נגועה בפדופיליה. זה מה שאני אמרתי. הוא לא פירש את הדברים שלי נכון. אוקיי. זה אתה נתת לו אולי את האפשרות לחשוב ככה. אני לא, יכול להיות שאני נתתי לו לחשוב. אני לא נותן לאף אחד לחשוב. אני קראתי לילד בשמו, ואם לא הסברתי את עצמי בצורה מדויקת, אז אני ירחיב את הנושא הזה. גיא יקירי, אני מעולם לא אמרתי שאין פדופיליה במדינת ישראל או בעולם כולו. יש, ואנחנו צריכים לעזור למגר אותה. וכאשר יש ידע למישהו במשפחה מסוימת שנגעו בילדה שלהם, והם מסתירים את זה מתוך פחד, חשש, לא לפחד, ללכת למשטרה, לדווח, לצלם, לעשות כל מה שניתן, הם צריכים להיות מאחורי סורג ובריח, וגם לאחר מכן צריך להיות בשפיטה לנטרל אותם מהחשק המיני הזה שיש להם, כי אני לא קורא לזה מחלה, זה חשק מילי, הם נולדו עם זה, ואפשר לנטרל את זה. וברגע שאתה מנטרל את זה, פחות פדופיל אחד בסביבה. זו דעתי. אני חושב שאתה פשוט לא בקיא בנושא הזה של פדופיליה, אבל זה בסדר. בסדר, אני לא בקיא. אני מציע לך לעשות שיעורי בית יותר עמוקים. אני לא צריך, שיעשה שיעורי בית כל מי שמטפל בנושא. יש יחידת מוסר, במשטרת ישראל. משטרת ישראל משחררת פדופילים על ימין ועל שמאל, ורוב האנשים שיושבים בכלא הם חפים מפשע. בכל התחומים. אבל זה שני דברים שונים לחלוטין. קודם כל, מי שקובע אם לשחרר פדופיל זה שופט, לא משטרה. השופטים מושחתים בכל התחומים. עוד פעם הגענו להכללות האלה על כל השופטים. לא כל השופטים מושחתים. לא כל לא כל הגברים אלימים, לא כל השופטים מושחתים, לא כל אנשי עסקים רמאים, אבל יש הרבה מאוד שופטים מושחתים בתוך המערכת הזאת. אני לא מכיר, אני לא פגשתי שופט, אני פגשתי שופט שהוא קשוח, פגשתי שופט שלא חושב כמוני, שנתן פסיקה נגדי במעמד צד אחד, במקום במעמד שני צדדים, אבל זה לא הופך אותו למושחת. אני הופך אותו לבן אדם ללא שיקול דעת נכון, זה הופך אותו, יש שופטים שונים, מכל סוגים, אבל אין, אי אפשר לדבר בהכללה, למעט דבר אחד, בהכללה הם שופטים של מערכת בתי המשפט. יש מבקר המדינה, ואם יש לך מידע, אתה סומך על מבקר המדינה? ועוד איך, אני איש ביקורת מזה 40 שנה. מבקר המדינה, אבל כל מערכות המדינה מושחתות. אז אני אומר לך, תן, אם יש לך מידע כלשהו, תמצא אזרח אחד בישראל שיגיד לך אחרת ממני. טוב, תעביר אותו למבקר המדינה.
תעביר אותו למבקר המדינה. כל מבקר המדינה לא מחליט שום דבר לבד. מבקר המדינה יש לו צוות מקצועי. אני מבקש ממך להפסיק להטיל רפש על כל... אני לא מטיל רפש על אף אחד. אתה מטיל רפש על אף אדם ספציפי. זה לא נכון מה שאתה עושה. אני חושש לך. מישהו ידבע אותך על הוצאת דיבה. לא דיברתי על אף אחד ספציפי. אז כן, כאשר אתה זורק רפש על מערכת, זה לא טוב לך. מישהו נעלב? אני העלבתי מישהו? מישהו פגעתי? חכה, תקבל ריקושטים. אני לא פגעתי באף אדם ספציפי, כי לא כיוונתי לאף אדם ספציפי. ואם יש איזשהו עובד ציבור כזה או אחר, שבמסגרת מילוי תפקידו הוא נעלב, אבא שלי למד פסיכולוגיה הרבה מאוד שנים, והיה מנחה קבוצות, ואחד המשפטים שהוא לימד אותי שהנעלב בורח מאחריות. זה אחד היסודות הגדולים ביותר בפסיכולוגיה, על ידי כל הפוסקים. טוב. אז אם יש פה אנשים שנעלבים, אני לא נעלב ממך. פה, אולי הוא לא פתוח לביקורת? אני לא נעלב ממך, ואני בעד ביקורת בונה, ואני אוקיי, עושה ביקורת בונה מזה 40 שנה. ביקורת בונה. ואני למדתי שמבקר, מוסד מבקר המדינה, הוא מוסד ראוי לציון ולשבח, ומי שדופק אותו, זה משרד הכנסת והממשלה שלוקחת את הספר של ביקורת המדינה כל שנה וכנראה זורקת אותו לפח ואף אחד לא עושה את זה עם כלום. למה? למה? בגלל שהוא אומר דברים שקשה להם להתמודד איתם. הוא אומר דברים על מערכת הביטחון, הוא אומר דברים על משרד הכלכלה, הוא עומד על משרד האוצר. אבל מה זה עוזר שהוא אומר? מה? הוא בעצם המצטר. אז הוא אומר, אז תגזרו, אז זורקים אותו, ואף אחד לא עושה עם זה כלום. אז מה זה אומר? מי באמת שולט במדינה? לא מבקר המדינה, הוא לא שולט. לבקר את המדינה אפשר? לא. האזרחים מלאי ביקורת כלפי המדינה. אבל תבין. כל אזרחי המדינה נפגעים מכל מערכות המדינה. אני אגיד לך. כל אזרחי המדינה נפגעים מכל מערכות המדינה. עכשיו אתה יכול להגיד לי שמהמשרד של מבקר המדינה הוא לאילה ולאילה. נפלא. איך זה עוזר לי בתור אזרח? אני אגיד לך מה שזה צריך, אתה צריך להבין, ואף אחד לא זוכר את זה. ביוון העתיקה, הגדירו את המילה דמוקרטיה. אז תן לי, אז אני הבנתי עכשיו? שנייה, שנייה. לא, תן לי. אני הבנתי? לא, תן לי רגע. דמוקרטיה זה שלטון העם. העם שולט? שלטון העם. אבל העם לא שולט. מדינת ישראל זה שלטון... בשום מדינה. תן לי רגע לסיים משפט. שלטון המנהיגים על העם. כל עוד לא נשנה את זה, ולא נעשה שלטון העם על מנהיגיו, אתה תמשיך לראות בלגן בכל הנושא של תקפות וסמכות ושררה שיש למנהיגים. יש המנהיגים מקבלים משכורת מאיתנו האזרחים. לא, לא לשכוח את זה. המשכורת ניתנת על ידי מס הכנסה שלוקח מאיתנו את המס, בצדק או לא בצדק. יותר מדי, פחות מדי, אבל מי שמקבל את המשכורת הוא בעצם אותו אחד שצריך להגיד תודה ולעשות את מה שהעם רוצה. זה לא קיים, זה לא נמצא בפועל. רגע, בזה אתה מסכים איתי? שמה שלא קיים בפועל? שמה לא קיים בפועל? לא קיים בפועל שהמנהיגים מקבלים הוראות מהעם. העם מקבל הוראות ממנהיגיו. נכון או לא נכון? תמיד, זה נכון. אז אני רוצה לשנות את זה. אבל בוא, תן לי לחדש לך. אני אשמח, אגב, אם תעשה ותשומת ליבי ותכוון אותי, האם יש איזושהי מערכת במדינת ישראל, או באיזושהי מדינה כלשהי, שאני, מהמחקר שאני עשיתי ולמדתי, לא הצלחתי להצביע על אף מדינה שבאמת מתקיים בשלטון העם. בכל המדינות, ובמיוחד במדינת ישראל, מעצם היווסדה והקמתה, המערכת שקמה פה זה מערכת של היררכיה ששולטת בעם. קודם כל, אני לא עשיתי מחקר כמוך, אני אסתמך על המחקר שלך. כל המנהיגים בעולם רוצים לשלוט בעם שלהם. אבל יש דרך. הדרך היא לא בצורה שנוגדת את עקרונות הדמוקרטיה. היא צריכה להיות אך ורק בשיטה שאם אתה נבחרת, אז תעשה מה שהעם שבחר בך ביקש ממך. אני לא יודע אם אתה זוכר... העם כרגע נמצא, לא יודע אם אי פעם הוא היה במצב שונה, הוא בחזקת שאינו יודע לשאול. העם לא יודע שום דבר מלבד מה שהממסד מלמד אותו.
העם לומד ומכוון מבטן מלידה להיות צייטן וללכת לתוך המוסדות, מגן ילדים שהוא חובה, הלייפסטייל והסגנון חיים, ואיך שמכוונים הגברים והנשים לעבודה, לעבדות, והילדים נפרדים מהמשפחות, הולכים לבתי ספר, לגני ילדים, ואחר כך לצבא, ואחר כך למוסדות, ולהתברג בכל מיני דברים שקשורים למוסדות המדינה, שכל מוסדות המדינה האלה, אתה מקבל רשות, אתה מקבל מספר כשאתה נולד, תכף עושים לך צ'יפ ביד, אחר כך יהיה לך צ'יפ בראש, אתה תהיה תלג, אתה תהיה תוצר נפש גולמי, וגם עכשיו אתה כזה בדיוק אותו דבר, אתה מספר במערכת, ואם אתה לא פרודוקטיבי ולא מועיל, אז לא צריך אותך פה. עוד מעט יחליף אותך רובוטים, אני אשאל אותך שאלה, שהתשובה שלך תסביר לך מה קורה. כמה אחוזים מהאוכלוסייה הולכים לבחירות להצביע? אני יודע שלפחות 2 מיליון מתוך... לא, לא, אחוזים, אחוזים, דיברתי איתך באחוזים. לא מכיר באחוזים. אז בוא תגיד. אולי 60 אחוז. בוא, מה זה אומר? ש-40 אחוז מהאוכלוסייה נקעה נפשם, לא מעניין אותם מי יהיה המנהיג. הם לא סומכים. אני חושב שאחוזי ההצבעה בבחירות הזאת תהיה נמוכה ביותר. נכון, כי הם לא סומכים יותר על המנהיגים. לא שהם לא סומכים על המנהיגים, לא בגלל שהם לא סומכים על המנהיגים. אנשים מבינים. כן. שהממשלה לא זו שקובעת. אז מי קובע אם לא הממשלה? פה צריך לחקור. מקודם אמרת שאתה לא מסכים להגדרה של דמוקרטיה היוונית. לא שאני לא מסכים להגדרה של דמוקרטיה היוונית. אני לא יווני. ולא משתמע. מה זה רלוונטי? מדובר על הגדרה, מדובר לא על יוון, מדובר שלטון העם, דמוקרטיה, שלטון העם. דמו, קראת, יא. זה מערכת הדמיה של קריטת האל מהאדם. טוב. כן, זה מה שאני מבין. אתם תחליטו. אל תתמם. אני לא תמם. האנשים שלא חושבים אלוקיך, לא עם האדם ולא עם הגויים. ובטח לא עם המדינה. אנשים שלא הולכים לבחירות. זה הם מתריסים, לא מעניין אותם איזה מנהיג יהיה. איזה מנהיג? הם לא מנהיגים. לא, הם לא מעניין אותם. אז לא מעניין אותם. כל מי שיושב בבעלה. הם ירימו ידיים בתסכול וחושבים אלה איזו מדינה לעבור. זה המציאות הלא נעימה. אבל תנועת כמוך, ופה אני מחזיר אותך לנושא של התוכנית. תנועת כמוך רוצה לעשות מפנה חברתי. לא באמצעות הפוליטיקאים, אלא באמצעות זה שאנחנו בתנועה נגרום למפנה חברתי ונכופף את המנהיגים לבצע את מה שהם נבחרו לבצע. על זה אני מצהיר. אני לא נפגש עם אף חבר כנסת, אני לא נפגש עם ראש ממשלה או עם שרים, למרות שביקשתי בקשות חוזרות ונשנות. להיפגש. אני קיבלתי הצעה להיות חבר מן השורה במקום ריאלי בכנסת הקודמת. לא רציתי כי אני לא פוליטי. הדבר היחידי שאני אהיה בתחום האפור הפוליטי, לאחר שאקבל את פרס נובל בשלום, ויש מצב שאני אקבל, כי אני עושה פעולות למען השלום, אז אני מוכן להיות נשיא המדינה. כמו פרופסור קציר מויצמן, שהוא לא היה פוליטיקאי, אז יהיה דוד אברמוב בגיל 80, למוד ניסיון, למוד עשייה, יהיה נשיא מדינת ישראל, או שכן, או שלא. אולי יזכרו לי כל הפוליטיקאים שהפלתי אותם בימין ובשמאל על ידי שיטת הקוץ והפרח, יזכרו ולא יבחרו בי, so what? אולי בכלל בעתיד נשנה את שיטת בחירת הנשיא, שהעם בוחר את הנשיא ולא חברי כנסת, מה דעתך על זה? אז יש לי סיכויים. למה אנחנו צריכים נשיא? נשיא זה הדבר היחידי שהוא מייצג מדינה, והוא לא פוליטי, הוא מייצג את העם. אף מדינה בעולם לא מתייחסת לנשיא בצורה שונה. אל תיקח את המקרה של טראמפ בארצות הברית. שם נשיאות היא ממש כמו ראש ממשלה. במדינת ישראל זה מערך פוליטי ביותר, אבל במדינת ישראל לפחות נשיא זה דבר. תזכור את שמעון פרס. שמעון פרס היה איש פוליטי עד שהוא עזב את הפוליטיקה, הפך להיות נשיא, קיבל מכון, ועם המכון הזה לצערי הוא לא הצליח אפילו לעשות שלום במזרח התיכון. ולי יש יומרות, לי יש חזון,
שאני אהיה קונסול כבוד של מדינות, מרבית המדינות בעולם, ואז אני יכול לעשות שלום. מה יש? למה לא לרצות? מי שלא שואף, מי שלא מנסה, לא יכול להצליח. ואם אני לא אצליח, לפחות אני אדע שמצפונית, אני ניסיתי. זה אני. יש לך עוד שאלה לענייננו, לנושא של יזמות חברתי, בבקשה. כן, אני... נראה לי שאנחנו קצת הלכנו ימינה ושמאלה. ימינה ושמאלה. לא, אני חושב שכל שאלה היא לגיטימית, אני חושב שאתה עונה יפה מאוד. אז למעשה אנחנו, סיפרת לי על הפרויקט הזה של Give for You. כן, זה פרויקט הפילנטרופי מספר אחד בעולם. איך זה עובד בדיוק? אני אסביר. יש אפליקציה שהיא לטלפון חכם, ויש דף ווב לטלפון טיפש. זאת אומרת, כל מקום בעולם שיש אינטרנט אפשר להתחבר ואו לתרום או לפתוח כרטיס נזקק. שזה יפה. שאלה. כן. למה אדם צריך להיות נזקק? לא, הוא לא צריך, אבל יש נזקקים בעולם. מה לעשות? יושב לך בטנזניה בחור שמקבל דולר ליום ואין לו מספיק כסף, הוא רוצה ללמוד משפטים בטנזניה. איך הוא יקבל את הכסף הזה? מי ייתן לו? אז הוא פותח כרטיס נזקק, ואז יש יהודי טוב, או לא יהודי טוב, זה לא משנה, כי בטנזניה העשירים, אל תדאג, הם לא תורמים, יהיה מישהו מחוץ לטנזניה, יתרום לו את השכר לימוד, ייתן לו מלגה. יש הרבה מאוד אנשים שנותנים להם מלגות, אפילו אוניברסיטאות נותנות מלגות, אבל אותו אחד מסכן בטנזניה, למה שלא נעזור לו? הוא בסך הכל מה צריך לעשות? לפתוח כרטיס נזקק. בודק את אותו משטרת הסייבר שהוא לא עבד עליי. יש מישהו אחר שזקוק לניתוח בבוסטון סרטן הלסת. דברים אמיתיים. קודם כל הוא צריך להביא למשטרת הסייבר את האישור מקופת החולים שלו והביטוח שלו שזה לא מכסה את הניתוח הזה. הוא מביא אישור מבוסטון, מהבית חולים בבוסטון, שהם יכולים לעשות את הניתוח הזה במחיר כזה וכזה. הסייבר שלי בודקים עם בוסטון שאכן יש להם מועד לביטוח כזה, ומה מסתבר? שאותו אחד בכלל לא רשום אצלם, רשום מישהו אחר. הוא גנב את המסמכים ורצה לעקוץ. זה במקרה השלילי, אבל במקרה החיובי, מסתבר שבאמת אותו אחד זקוק לניתוח, הוא זקוק ל-100, 200 אלף דולר. מאיפה ישיג אותם? אותו דבר בישראל, קופת החולים לא נותנת לך כל דבר. כמה אנשים בישראל יש להם סרטן, חולים סופניים, והם לא מקבלים עזרה, כי זה לא בסל התרופות. תרופות, תרופות עולות כסף. למה שלא יהיה עם כרטיס נזקק? עכשיו הישראלי הממוצע, מתי הוא תורם? הוא תורם שבאים אליו נוקשים בדלת, אולי. אבל אני רוצה יהודים, היהודים תורמים. אז שיש כרטיס נזקק, היהודי שהוא חסוי, נותן במתן בסתר והכל מסתדר. הנה דוגמה. אז היהודי העשיר, כן. הוא נותן מתן בסתר? כן. ואז מה, כאילו... הכסף לא הולך לבן אדם. הוא הולך ישירות לפרויקט, לבית חולים. זה הולך ככה. 100 אלף דולר, אז זה עובד. 5% הולך לפייפל, כי הכל עובר דרך פייפל, המערכת הכי בטוחה בעולם. 1% הולך המעלת טיפולית לגיפוריו, ומה נשאר? 94% הולך לבית חולים. עכשיו הבן אדם בעבר היה רוצה גם 10,000 דולר בשביל לשכן את המשפחה שלו במלון ליד בית החולים. הוא יכול לעשות את זה רק בבקשה נפרדת. לא במסגרת של של התרומה לניתוח. אז הוא יעשה בקשה נפרדת, ירצו, יתרמו לו. אני לא מכוון, אני לא אומר למי מה לעשות. אני אישית פתחתי כרטיס למתנדבים. מבקש מתנדבים לתנועת כמוך, לא צריך פייפל. פייפל זה רק עבור כסף. אתה יכול לפתוח כרטיס לאוכל, לחפצים, לא צריך פייפל. למה צריך להיות נזקק לאוכל? יש אנשים שחסר להם אוכל. מה לעשות? למה צריך להיות... לא רק במדינת ישראל, בכל העולם. למה צריך להיות מציאות כזאת? זה מציאות שכואבת, אבל היא קיימת בפועל.
מה, אני אשם שהרווחה במדינות שונות בעולם לא דואגות לכל העם? יש הומלסים. הומלסים דואגים להם לפעמים, נותנים להם ארוחה חמה באיזשהו מקום, ויש הומלסים שלא רוצים לעזוב את המקום שלהם. אז מישהו צריך אולי להביא להם אוכל למקום, כי אחרת הוא יקפה בלילה. יש המון, אני לא קורא לזה עוולות, אבל יש המון אי צדק חברתי. למה? אתם קוראים לעצמכם צדק חברתי. למה? כל הערוץ שלכם הוא צדק חברתי. לא נכון. למה? יש תוכנית אחת שנקראת צדק חברתי. אחת בלבד? כן, יש יזמות חברתית. עכשיו אני רואה, יש תוכנית שנקראת יזמות חברתית. אז אני הכרתי אתכם. יש מלא סוגים של תוכניות. אני הגעתי אליכם, ותודה, אני אומר פה תודה, לקבוצת קריוקי נשמה, ששם ראיתי איזשהו סרטון שלכם, צדק חברתי, ומשום מה חשבתי צדק חברתי, אבל זה לא משנה. זה לא שלכם, זה ערוץ חברתי. לא, לא. של העם. זה לא שלי, זה לא שלך. לא, לא. מי שמנהל פה את העסק הזה, זה עמותה? לא, יש פה קבוצה של מתנדבים שמתחלפת. מה זה משנה? אתם עושים קודם כל יישר כוח על פועלכם. זה דבר אחד. אני גם הבטחתי, ואני אקיים, שאני אעזור לכם בכל מה שאני יכול. אני אוטודידקט, אני יכול לעזור לכם בכל התהליך של אתר אינטרנט, אני אעזור לכם בגיוס כספים אם צריך לנושא פרויקטלי ולא לא באופן כללי. אני, אם יהיה לכם אנשים... מי זה לכם? אתה מדבר לכם, זה לא לכם. כתוב ככה למעלה, we act זה ערוץ בהקמה. That's including you, we. Yes, we act זה ערוץ בהקמה. אני לא בעל הערוץ. גם אני לא. אז מי בעל הערוץ? we. לא, לא. לא? לא. אז לא. כי אני אסביר למה לא, אתם עמותה. מי זה אתם? We Act זה עמותה? לא, לא. אז תסביר את עצמך. We Act זו תנועה חברתית שמתרחשת בארץ ובעולם, וצוברת תאוצה יותר ויותר, לא לכולם קוראים We Act, אבל יש הרבה מאוד אנשים שאנחנו פועלים איתם בארץ ובעולם בתחום הזה. הערוץ הספציפי הזה קיבל את המיתוג We Act, אז אתם תנועה? אפשר להגיד תנועה? תנועה אנושית שמתרחשת בארץ ובעולם. מעולה, אני שמח להיות גם בה. תודה רבה, אתה כבר בה, הנה. עובדה. לא, בינתיים קראת לי לרעיון. אנחנו נפגשנו, דיברנו. אני שמח. אני אשמח לסייע לתנועה הזאת. התנועה הזאת היא בהחלט בבית ספרי. זה במה ציבורית למעשה. מעולה. שנותנת לכולם את הרשות לדבר. בסדר. בלי סתימת פיות, בלי צנזורה, שידורים חיים. אתה שאלת אותי, ואני עונה לך עכשיו בפני כולם, שאלת אותי אם אני אהיה מוכן לבוא לתוכנית תקופתית, שבועי, שבועיים, אני מוכן לבוא, ואני אשמח לדבר גם עם צופים, אם יש לך את הטכנולוגיה. כן, הנה, לא, מה זה לי? הנה, יש פה... די, לך, כי אתה בהפקה פה, אז מה, איך אני אדבר אליך? פרח מהאוויר, יש לך תפקיד פה בכוח, אז אל תצניע. אני לא באתי ברע, אני בא... חס וחלילה, חס וחלילה. אז אני אומר לך שוב, אני מוכן בהחלט לבוא לתוכנית ולהיות חלק מתוכנית, אני מוכן... שיהיה פאנל של מנחים שכל אחד גם יוכל לשאול אותי שאלה. זה למדתי דרך אגב מכנסים של לשכת המבקרים הפנימיים. יש פאנל, אף מבקר פנימי אסור לו להרצות, אבל הוא יכול להיות במנחה, ואני הייתי המבקר הפנימי היחידי מכל ההיסטוריה של לשכת המבקרים הפנימיים שנתנו לי להרצות, כי הרציתי משהו שלא מלמדים אותו, שזה טכניקות ושיטות לביצוע ביקורת בונה ולחיסכון וייעול. אז נתנו לי, והייתי מבקר פנימי, עובד ביקורת אז בבנק דיסקונט, ואמרתי להם לפני שאני עוזב את הלשכה, כי חשבתי לעזוב את הלשכה, אני רוצה לתת מתנה לחברי הלשכה על כל מה שקיבלתי במשך שנים מהלשכה, כי זו לשכה מקצועית. ואני גם עכשיו, עוד פעם חידשתי את הקשר עם הלשכה, אני חבר לשכה, פנסיונר, אבל אני... אתה יודע שכל מקום שיש לשכה זה שייך לבנים החופשיים? לא, ממש לא. זה מושג שהם השתיתו בעולם, לא. הרעיון הזה של לשכה. לא, לא מקובל. זה מה שיש להם, אני את הבנים החופשיים מכבד על פעילותם החיובית, אבל אני לא רוצה להיות חלק מהם כי הם טקסיים. לא רוצה. סורי, קיבלתי זימון. מדינת ישראל זה טקסי. אבל לא, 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 אני לא מתחבר לטקסים. יום העצמאות מתנוסס על דגל. אני בהחלט
מתחבר לטקסים של יום הזיכרון ויום העצמאות. בהחלט, בהחלט, בהחלט. אני ציוני, אני אוהב את ארצי, אני אעשה הכל למען מדינת ישראל. אני פה נולדתי ופה אני אמות. ותאמין לי שאני יכול לקבל אזרחות איפה שאני רוצה. איפה שאני רוצה עם הקשרים שלי, ואני לא רוצה. שכחתי לספר לך משהו. כן. לצופים. יש לי, קודם כל אני כותב ספרים, מי שיכנס לאתר שלי. אנחנו נשים את הלינקים כן. להכל. אז יש ספר, שלושה כרכים, שהקרח הראשון מדבר על המוצא שלי, הבולגרי. אני נולדתי במדינת ישראל. גם לכוורת יש שיר על בולגרים. כן. קצת מגלומני, כולנו בולגרים. הממליץ מאוד לצפות בקליפ לא, של השיר מה הזה. מה שאני רוצה לספר וברצינות. יהדות בולגריה, 47 אלף במספר, היא היהדות היחידה שניצלה מהנאצים. ידעת את זה בהיסטוריה? היחידה. אפילו אחד לא נרצח, אבל מיני כן נרצח? מקדוניה. בגלל זה המלך בוריס לא קיבל חסידות אומות עולם. אבל נחזור לבולגריה. סבא שלי זיכרונו לברכה, דוד חסון, על שמו נקראתי דוד. דרך אגב, אפשר לקרוא לי דודו. מעתה ואילך בתוכניות נקרא דודו. אז נרשום גם דודו במקום דוד. לא, לאבא. דוד זה בסדר. דוד זה בסדר, כי עכשיו הייתי מאוד פורמלי. מספיק דוד. אבל בעתיד אפשר גם אפילו לא לרשום אברמוב, לרשום מספיק דודו, כבר ממילא כולם מכירים אותי כרובין הוד הישראלי. אני לוחם צדק חברתי. אז מי שחושש ממני ויש לו על מה לחשוש, זה הטייקונים. זה נכון. כי אני רודף אחריהם, הם יודעים את זה. וכל מה שביקשתי בעבר מהם, זה שיצמצמו את התספורת בבנקים. ויש לזה סיפור, לא להיום. למה שיעשו תספורת מלכתחילה? הם עשו להם, הבנקים אשמים. לא אשמים, למה אשמים? חשבת שאולי זה מדיניות מכוונת מלכתחילה? של מי? של העסקה של שותפות עם הבנק והזה. אז הבנקים אשמים. רגע, אז הבנקים אשמים. הבנקים לא אשמים. אני איש ביקורת. אני מכיר את כל המערכת הבנקאית. לך יש רשות להדפיס כסף? לא, מה פתאום? לבנק יש. איפה לי? לא, לבנק אין. לבנק ישראל יש. אתה מבלבל. לברנץ'. לברנץ' אין. לא, לא, לא. לבנק, בוא, בוא. גם בנק ישראל אין לו רשות להדפיס כסף. אל תסתה מהנושא. אוקיי. אני ביקשתי ושלחתי עורך דין לכל אחד מהטייקונים. יש לך שבוע לצמצם את התספורת. אוקיי. אם לא, אני מביא את האנשים שלי שאני מייצג אותם במדינת ישראל, 10 חרדים שסך הכל ההון שלהם יותר מביל גייטס, וורן באפט וצוקרברג ביחד. הם לא בונים חופשיים? מה פתאום? חרדים! הם לא היו במדינת ישראל, אבל הם עושים את הטוב שלהם משם. ואז אני, הם קנו את כל המניות בבורסה של אילן בן דוב, שהיה מורווח בסמסונג ומופסד בפרטנר. ובקשתי אותו באמצעות עורך דין להעביר כסף מכיס אחד לכיס השני ולא לקחת תספורות. אז הוא אמר יש חומה סינית. ואז הוא לא השאיר לי ברירה, אחרי שהוא גם לא משנה מה הוא עשה, קנו את כל המניות שלו. ואז פנינו שוב לכל הטייקונים ואמרנו אין לנו בעיה, נקנה את הכל, תהיו בחוץ, מחוץ לבורסה. או תצמצמו, לצמצם את התספרות שכבר עשו להם, עזוב באשמת מי, עשו להם. עשו. אבל הם חיפשו אותי. ואז הם קראו לבעלים של חברת חקירות מספר אחת בארץ. ואמרו לו ככה, נשלם לך כל סכום שאתה רוצה. תביא לנו קלסר עם דברים על דודו אברמוב. שהוא לא יפריע לנו יותר. הוא אמר, אין בעיה. אבל הם לא ידעו שהוא חבר שלי מהצבא. תביאו קלסר, הביאו קלסר. תביאו ניילוניות, שם ניילוניות. תביאו דפי A4 מהמדפסת, שם מכולם. זה הקלסר. מה? אין עליו כלום, אתם לא מבינים. הבן אדם ישר כמו סרגל. אבל הוא אמר לי להגיד לכם שאצלו יש 5 קלסרים שהוא מעביר אותם גם למשטרה, למס הכנסה, לרשות להלבנת הון. אבל הם בעצמם מושחתים. מי?
הרשות להלבנת הון. אוי, די, עוד פעם התחלנו עם ההכללות שלך. אולי אי פעם תבין... רשות המיסים? אולי אי פעם תבין שאתה לא יכול לדבר בהכללה על שום גוף סטטוטורי במדינת ישראל. אני מוחה על כך. בכל מקום שזורם כסף. בכל מקום יש טובים ורעים, אבל אי אפשר לדבר בהכללה על אנשים... לא דיברתי על אנשים. אז על מי אתה מדבר? הגופים עצמם, לכל גוף בוודאי כלכלי שיש לו אנרציה, וכל גוף כלכלי שקיים יש לו תקציבים ויש אנרציה, והדברים האלה מתנהלים מתוך תקנים ומתוך מכסות, ויש תודה רבה יקרים מחבר יקר, תודה רבה. ויש, והדברים האלה, אף אחד מהגופים האלה לא רוצה להפסיד את המכסות שלו ואת התקנים שלו, וכל אחד יעשה במסגרת מילוי תפקידו כל מה שצריך בשביל להוכיח שהתפקיד שלו נחוץ ושהמערכת נחוצה, והוא גויס וקיבל תקן, ואף אחד לא רוצה לפספס את המשכורת שלו, והוא צריך להצדיק את מילוי תפקידו. המערכת עצמה זה גולם שקם על יוצרו, כי המערכת עצמה יש לה אנרציה. תעשה לי טובה, אני לא רוצה להיות שותף לדעות שלך האלה, גם לא ממקודם. כל מה שאתה מכוון לגבי גופים סטטוטוריים, לפחות במדינת ישראל, אני מבקש, אל תדוניתי עליהם, אני לא שותף לעמדתך, אני לא יכול להתחיל לחתוך אותך באמצע שיחה. אני אומר לך שוב, אני לא שותף לעמדותיך בכל הנושא שהוא מכליל גופים סטטוטוריים. אני מודע לכך שבכל מקום שיש בו ארגז של תפוזים, יכול להיות גם תפוז אחד רקוב, אבל מכאן ועד הכללה, אני לא רוצה להיות שם. תעשה לי טובה, תעבור לנושא אחר. אני בדרך כלל לא מבקש לא לדבר על שום דבר שהוא, אבל במקרה הזה אני חושב שאתה מבין למה ואתה לא נפגע. לא, חס וחלילה, אני לא, בדרך כלל אני לא נפגע מבחינה... לא, כי סך הכל זה גם לטובתך לדעתי. למה? כי יכול להיות שמישהו לא יאהב את מה שאני אומר? שמישהו שיתחיל, אני לא יודע מאיזה שיקולים הוא יתחיל לחפש אצלך במילים התקפות חסרות רסן, ואני לא רוצה שתגיע למצב הזה. תעשה לי טובה, אתה בן אדם טוב, אני הספקתי להכיר אותך, אתה נשמה טובה, ואני לא רוצה לתת למישהו איזשהו פתח לפגוע בך. אז בוודאי שלא בגלל רעיון שעשית איתי. אני לא רוצה את זה על מצפוני. בוא נעבור נושא. תעשה לי טובה. אוקיי. אתה... שאלת אותי על G4U, נכון? אז הסברתי לך את המהות של G4U. כן, כן, אבל הפריע לי הנושא הזה שאדם צריך להיות נזקק. לא צריך. זה המציאות, המציאות היא רעה. אבל אפשר לשנות את המציאות. בטח, בשביל זה אני למשל הקמתי תנועת כמוך. אפשר למנוע את זה מלכתחילה, כדי שלא יהיה. כן, אתה יודע איך מונעים את זה? בוא ניקח את מדינת ישראל. יש במדינת ישראל משרד הרווחה. כמה תקציבים הוא מקבל? לא, אני רוצה לדבר על זה בפרספקטיבה אחרת. דבר, דבר, אני איתך. אתה מחפש לזה פתרונות פיננסיים, שיכול להיות שגם הדרך של פתרון פיננסי או ניהול נכון של מערכת פיננסית, או אפשרות לציבור להתנהל נכון פיננסי דרך עזרות כאלה ואחרות. לא, לא, אתה שוכח. תנועת כמוך נותנת עזרה על ידי מתנדבים. עמותת G4U נותנת או פיננסי, או מתנדבים, או חפצים וכלים. אז תעזוב את הפיננסי, הוא לא מדבר אליך, נכון? לא, תחשוב. לא, מדבר לא אליך. אבל בוא תחשוב. אבל אני גם לא... בוא ניקח שכונה, שכונה שהיא מלאה בפשע, או שכונה שהיא מלאה במיעוטי יכולת בישראל, X, נקרא לה X, בסדר? או בעולם. אם האנשים פשוט יבואו וילמדו את הילדים אנגלית וחשבון, או כל מה שצריך בשביל לשרוד בעולם כדי לעלות אותה מדרגה לתיכון ולאוניברסיטה, הנה שינוי, שינוי חברתי, לשם אני מוביל. אני לא רוצה פוליטיקה, אני רוצה שינוי חברתי, אני אפילו לא סומך על המדינה. תקרא לזה מדיניות הרווחה של מדינה, לא מעניינת אותי, כי היא לא מצליחה למגר את העוני, היא לא מגירה מצליחה. אז אני רוצה... איך אתה יכול לתת לחתול לשמור על השאר? לא! המערכת של הרווחה תוכננה ונדסה והוקמה כמו בית משפט למשפחה על מנת לפרק את המשפחה. אמרתי לך לפני רגע ואתה לא מקשיב לי, אמרתי שהאזרחים האחרים שהם במצב טוב יעזרו. למה צריך להיות במצב הזה מלכתחילה? למה? שהאזרחים יעזרו לאזרחים? לא, אזרחים... ואהבת לרעך כמוך. זה המצב היום.
אתה רואה, נגיד, יש את המדינה, את המוסדות, את התקציבים ואת כל התפקידים שלהם, אבל בפועל האזרח לא מקבל כלום מהמדינה, ורק עזרה לזולת, עמותות וחברים ואנשים שאכפת להם ומתנדבים. נכון. ותרומות. רק משם העם שורד. אבל אמרת, ששומחים אחד על השני. יש שני מס... המדינה לא עוזרת לאזרח בכלום. רק פוגעת. פרח, במקרה הזה אני מסכים איתך. למה? כי אתה מדבר רק על מסלול אחד. במסלול הפוליטי, המדינתי, שר הרווח, משרד הרווחה, זה כשל. יש פה כשל, לפחות במדינת ישראל. לא אבל, רק ברווחה. רגע, בוא ניגע... כל אדם שאתה שם אותו בכנסת כמנגנון פוליטי, לא. הוא רק פרזנטור של איזשהו מישהו שעומד מאחוריו ומדבר. אבל אני כרגע מדבר איתך על משרד הרווחה, שהוא זה... שאחראי לתת מענה לאנשים שהם צריכים עזרה, בין אם זה כספית ובין אם זה בדיור ובין אם זה בלימודים. אני מדבר איתך על המסלול הטוב ביותר שקיים בעולם, והוא המסלול שנקרא כמו תנועת כמוך וכמו המסלול השני של עמותת Give for You. מתנדבים. המתנדבים אינם חלק מהפוליטיקה. מי מקבל את ההחלטה לאן זורם הכסף? אין כסף פה. לא, המתנדבים לא מביאים כסף. המתנדבים עצמם לא מקבלים כסף. לא. אבל מגיע איזשהו תקציב. לא, לא. למה מטרה מסוימת? תן לי. אני גרתי בעוד השרון. בעוד השרון בקצה יש איזושהי שכונה, לא אגיד את שמה, שהיא נחשבה כאוכלוסייה נחלשת. לידה בנו וילות, כי המקום, בגלל שיש את האוכלוסייה הזאת, אז הוילות היה אפשר לקנות אותם במחיר זול. ואז הם התלוננו שיש המון פשע. ואז באתי אליהם, עשיתי כינוס, ואמרתי להם, טיפשים, כל מה שאתם צריכים לעשות, זה ללמד את הילדים של המשפחות אנגלית, ולעזור להם בשיעורי בית, ותראו איך הכל משתנה. מה? מה אתה מדבר? מה זה קשור? ועוד איך זה קשור? הם עשו, אמרו, בוא ננסה. ופתאום, אין פשע, אצלם. הפשע הלך אולי למקום אחר. אבל הילדים האלה קיבלו צ'אנס לחיים. ילד שבבית ספר לא רצו בכלל ללמד אותו, כי הוא כל הזמן הרביץ לילדים אחרים. פתאום הוא יודע את החומר, פתאום הוא יכול להתמודד על ראש הכיתה, על הילד המצטיין. זה אינטגרציה, אבל לא האינטגרציה שאליה כיוונו החכמולוגים. זאת אינטגרציה שבאה מטוב לב, מנתינה ללא תנאי. זה מה שצריך ללמוד. ואהבת לרעך כמוך בספקטרום של 360 מעלות. אני לא סתם קראתי לעמותה ולתנועה כמוך. סליחה, לא... מה, פגעתי פה? אתה מרביץ למיקרופון. לא שמתי לב. אתה מבין? אני לא סתם. כמוך זה בדיוק. עכשיו, מה יפה במשפט הזה? לא צריך רק לממש אותו, להבין אותו. ואהבת לרעך כמוך אומר, אם אתה לא תאהב את עצמך, איך תוכל לאהוב את עצמך, את החברך? אז זה לכאורה, יש פה אבסורד. לאהוב את עצמי, לכאורה אני אגואיסט. אבל אני לא אגואיסט. כי אם אני אוהב את עצמי, אני בעצם למדתי איך לאהוב את חברי. זה המשפט הזה, הוא כל התורה על רגל אחת. מהמשפט הזה עברתי בשנה האחרונה ללבישת ציצית, לאי נסיעה בשבת, לברכה של כל ברכות המזון, קידוש, ואני מאושר. אתה דתי? לא, אני לא נחשב דתי, אני יהודי. אני יהודי שאני, אני, אני אמר שוב, הדבר היחידי שאני מוכן להעיד על כך, שאני מממש את ואהבת לרעך כמוך, ואני מוכן להתחרות עם כל רב, עם כל רב בעולם, להתחרות על מימוש. בגלל זה מפחדים להיפגש איתי, כי אני, יש לי תנאי לפגישה, כל אחד מביא עד, ואם הוא צריך לשכנע את האחר, שהוא מממש יותר, ואם הוא שכנע, האחר צריך לעשות מה שהוא אומר. אז תאר לך שהוא משתכנע שאני עושה יותר ממנו, אז אני אגיד לו תחזור בשאלה.
כי בתור אחד שחזר בתשובה, אתה לא הועלת לאף אחד. אבל אני כבר נמצא בתשובה, אז הוא לא יכול לאיים עליי בכלום. אז אף אחד לא מוכן להיפגש איתי. מצד שני, אני עושה טוב. הנתינה שלי היא ללא תנאי. אני לא זקוק להכרה של אף אחד. אני לא סופר אף אחד ממטר. אני מתנדב בכל זרועות העקיפה, בכל זרועות הביטחון. אני מתנדב, אז הם לא יכולים לדרוש ממני משהו, הם יכולים לבקש. ואני לא יכול לספר מה הם ביקשו ונעניתי. אז מה? מה רע בזה? פרח, תדע לך, המדינה שלנו היא כמו השם שלך, היא פרח. אני לא יודע, קיבלת אותי כשאמרת את המילה שלנו. זו המדינה שלנו. לא, אז אתה לא מרגיש, אז המדינה שלי. אני לא רוצה שיתקפו אותך חס וחלילה, וישימו אותך חס וחלילה בגלל שאמרת שלנו. לא יודע, שיגידו ויזהו אותך בגלל שהיית איתי בשידור ואמרת את המילה שלנו על המדינה. מדינת ישראל היא כמו פרח. צריך כל הזמן להשקוט אותו. מדינת ישראל היא ההוויה של חברה ישראלית. חברה ישראלית היא צריכה בראש וראשונה לפעול לפי הסיסמה הנדושה, הנכונה והציונית, ואהבת לרעך כמוך. זה הציונית? מה? זה ציוני? מאוד ציוני. אני למדתי שציונות זה נוצרות פרוטסטנטית. חס וחלילה מבחינתי, אני לא. אני לא שם במקום מה שלמדת. אז אתה לא ציוני. אני ציוני. אתה לא? אז אני ציוני לפי הטרמינולוגיה שאני קיבלתי. בסדר, מה? טוב. אני ציוני יהודי. זהו, אני לא ציוני נוצרי. אתה אולי מכיר ציוני נוצרי. אני לא, לא מעניינים אותי. למרות שמבחינתי, כל אדם אני מכבד אותו. לא מעניין אותי הדת שלו. גם אם הוא אנס? לא. גם אם הוא פדופיל? אנס, אני מכבד אותו שהוא יושב. גם אם הוא רוצח? לא, אני מכבד אותו כשהוא יושב וריצה את עונשו. ריצה את עונשו? כשהוא יצא, אני אדאג לשיקומו. זה מה שעשיתי. זה מה שעשיתי. אוקיי, טוב, יש בינינו פער... זה נפלא. פער מאוד מאוד גדול בנושא של מהי מדינה. בסדר. ולצורך מהי נוסדה. בסדר. אבל תגיד, יש לנו פער בנושא של החברה? החברה עצמה? יש לנו פער עדיין? כשאתה אומר את המילה חברה... חברה. חברה זה כמו company באנגלית. לא, לא חברה כזאת. חברה בעם, חברה LTG. לא, נו די, אתה יודע בדיוק למה התכוונתי. אבל המילה חברה, התורה לא משתמשת במושג חברה, אני מבין למה אתה מתכוון, אבל זה מושגים שמושרשים ויש להם השלכות. זה תדר, זה... יש לנו הסכמה לגבי בני אדם? יש לנו הסכמה לגבי החיים. קדושת החיים ומטרתם. ומה עם בני אדם? בני אדם, לא כולם חיים. יש dead man walking. יש מושגים שנקרא, הוא זומבי, הוא רובוט, הוא בתוך ה... הוא כבר לא חי. הוא שפוך, וצריך לעזור לו. לא, הוא לא רק שפוך, הוא לא מחובר לעצמו. אז הוא מסכן. הוא מחובר לשרשרת אירועים. הוא צריך להיות נזקק. שהוא רובוט בתוך המערכת הזאת. לא, יכול להיות שהוא עשיר מאוד, אבל הוא... לא, לא, לא. נזקק יכול להיות גם בן אדם שזקוק לאנשים שיבואו אליו כשהוא חולה לביקור, מצוות ביקור חולים, הוא עדיין נזקק. אדם שהוא רובוט זומבי בתוך מערכת מדינית אוטומטית קפיטליסטית, שכל מה שהוא עושה זה לשרוד, ובמערכת האוטומטית הזאת שהוא משואב מימיו ועד חוטה ועיציו, וכל האנשים שעסוקים בלהתפרנס למחייתם ועסוקים בלקום בבוקר ולהתפרנס בשביל כסף, זה כי זה מה שהם צריכים כדי לשרוד, אלה אנשים שהם כבר עבדים והם נאלצים בשביל לקיים את האנרציה של מסלול חייהם הפיננסי, הם חייבים להיות בחזקת, הם לא יכולים להיות בחזקת תעזבנו יום יעזבי כיומיים. אתה, לך יש חשיבה יצירתית ואתה לא בעבדות. יש לך חשיבה של חירות. משהו, אי אפשר. אתה אדם בעל חירות. גם אם ישים אותי בכלא, הנשמה שלי יוצאת החוצה. זה ניכר לך, ואתה לא כל כך צייטן. לא. אתה ממש לא צייטן. ממש לא. אבל המדינה... אני מציית לאלוהים. דרך הממשלה עסוקה בלחוקק חוקים כדי שהאזרחים יצייתו לחוקים האלה. ולכאורה החוקים האלה, הם נועדו לטובתנו. אבל כשאלה שמקבלים את ההחלטות, מה יהיו החוקים,
הם מקבלים אותם על פי אלה בעלי ההון ששלחו אותם לחוקק את החוק ככה או אחרת, תלוי לפי איזה אינטרסים זה משמש. אגב, כל החוקים שנשפחו, כל החוקים שנשפחו למדינת ישראל ביום הקמתה הגיעו מהבריטים. בעיקר. נכון, אנחנו מהשלטון המנדטורי. אנחנו לא מהשלטון. ועוד לא מחקנו, עוד לא מחקנו. זה לא אנחנו למחוק, זה אותו שלטון. השלטון הוא בריטי. בסדר. ארמוד בקינגהם הוא האחראי התפעולי על מדינת ישראל מטעם הוותיקן. היה מת להיות. ומי שמשלמים, הוותיקן ומדינת ישראל משלמת דרך ארמון בקינגהם כספים למשפחת רוטשילד, לבנק העולמי. והם אלה שמקבלים את ההחלטות. מי תוקף את מי, ומי הורג את מי, והחמאס, מי מקים את החמאס, ומי נותן לו פקודות, וכל הדברים האלה, הם מייצרים את כל הבעיות שהם מתיימרים לתת להם פתרון. פרח, אני אשאל אותך שאלה אחת, כן. למרות שאני המרועיין. לא, לא, אתה לא מרועיין. אני מרגיש, אני מרגיש חופשיתך. מה האג'נדה החברתית שלך? אין לי אג'נדה חברתית. יש לי כמיהה מאוד מאוד, מאוד מאוד עצומה מתוך אהבתי לעם ולארץ. חידשת לי, אמרת שאתה לא, אתה לא רוצה. המדינה זה מנגנון. הבנתי. הארץ, בסדר. זאת האדמה. בסדר, אוקיי. העם זה האנשים. בסדר. והמדינה, לא, זה טוב מאוד שחידדת את זה, כי קודם נשמעת לא טוב. זה מערכת מנגנונית. זה מנגנון פיננסי למעשה, שהוא סניף של בנק. וכולנו עבדים שלו. כל מי שמשתמש בתוך המערכת הפיננסית של הבנק המדיני, הוא עבד בתוך מערכת קפיטליסטית חזירית שנועדה לשעבד את כולנו. אני לא, אני לא. אתה משתמש במערכת הזה כי אתה אדם בעל חירות. ויש אתה לך... יודע שפתחתי חשבון בנק בבולגריה? אתה לא אדם שגרתי. ורוב האנשים הם לא כמוך. רוב האנשים הם רובוטים זומבים מסכנים שעסוקים בלשרוד. אני אשתדל לעזור לכמה שיותר. אנשים שמאמינים בצייתנות המדינית, אנשים שמאמינים בקדושת המדינה, כלומר מוסדותיה וחוקותיה ואורחיה. לא, המדינה זה המנגנון הפיננסי המדיני, השליטה, מנגנון השליטה הקפיטליסטי, שדרכו מפעילים את כל העבדים שמשתמשים במערכת הפיננסית. אז זו אג'נדה חברתית שלך? לי אין אג'נדה חברתית. איך אתה יכול להגיד לי? אין לי אג'נדה חברתית. אני אגיד לך מה אני כן רואה לנגד עיניי. מה? אני לא מחפש פתרון פיננסי. אני מחפש איך להוציא את האנשים מהעבדות מדינית, פיננסית, לחירות אמת. אמן. אז יש לך אג'נדה חברתית? לא, זה לא אג'נדה. לא, זה לא אג'נדה חברתית. עדיין לא. זה אג'נדה, זה לא אג'נדה בכלל. זאת כמיהת לב ורצון לחירות אמת. כלומר, שאם אני לא רוצה ללכת להרוויח כסף, אני לא חייב, כי צומח לי עצים בחצר ובגינות, והערים במקום לשתול עצי סרק בכל הגינות, בכל מקום אתה הולך ומוצא עצי סרק, ואתה כבר לא רואה חרקים בפנסים של הרחוב, כי הכל מלא רעלים ותדרים וכל מיני דברים שקשורים לשליטה, ושליטה ושליטה ושליטה, וכל מה שמעניין אותם זה רק איך הם העליונים רוצים להישאר עליונים, כדי שהתחתונים יישארו עבדים ונזקקים. אני לא רוצה שיהיו נזקקים, אני רוצה להוציא את העבדים מעבדות לחירות. אני בעצמי רוצה שאף אחד לא יהיה נזקק. ויש לי, יש לי תוכנית עבודה סדורה, שהיא לא אג'נדה חברתית, והיא לא אג'נדה פיננסית, ואני יודע שכל מה שהאדם צריך, זה קודם כל להכיר בכישורים שלו, להכיר מי הוא באמת, להכיר מי הוא האדם עצמו, מה מטרת החיים, מה אנחנו באמת עושים פה, לצורך מה אנחנו נולדים, איך אנחנו, על מה אנחנו מבזבזים את החיים שלנו, על מה, להרוויח כסף, על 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 להיות במיטה יותר גבוהה, הפריון עשה לי המלך שלמה, יהיה לי שידה ושידות, כל לבלי העולם הזה, זה לא מקנה לאדם שום חירות, שום שמחה, שום עושר, זה מקנה לאדם קנאה, ועודב כסף לא יסבע כסף, וזה רק מעיק על כל האנשים שרוצים כל הזמן את כל תרבות הצרכנות הזאת, ואני רוצה את זה, ואני רוצה את זה, ואני רוצה את זה, וכל המערכת הפיננסית הזאת זה הכל הונאה אחת גדולה לצורך שיעבוד. פרח, אני רוצה להדיר שנסתר אותך. שנסתר מני הציבור. היות ואני מתישהו יתחיל את ה... את ה... אמרת לי אחת לתקופה, שאתה תיתן אני לי. אשמח שאתה תבוא לשגר, כן. אני אשמח שתבוא לשדר פה שעה, כן. בשבוע. אז אני רוצה, בשידור, בשבוע. באחד מהשידורים שיהיה לך נוח, אני חושב שתנסה... אתה תקבע לעצמך זמן שנייה. לא, לא, תקשיב רגע.
אני מדבר אליך, אני רוצה לאתגר אותך. אותי? ולבוא... בשידור חי? כן, ולבוא... אני נותן לך זמן להתכונן. אוקיי. ולבוא אליי עם אג'נדה חברתית חדשה אין שלך. אין לי, לעולם לא, לא יהיה לי אג'נדה. לייצר? יש לי לא? תמונה מדויקת של מהי מציאות ראויה כן. על פי תפיסת הבריאה עצמה. לא אג'נדה שלי, אני לא מכיר שלך, בחיים. אז בסדר, אבל בבריאה. אתה מאמץ אותה. אני לא מאמץ אותה. לא, גם לא. אני רואה אותה. אני מכיר בה. אני מבין אותה, לא אני מתבונן בה, אני יכול לספר לך עליה, אני יכול, אז, אני, יכול, אני יכול גם עכשיו, אני לא צריך להכין אותה. לא, לא אמרתי. זה משנה סדורה שהבורא ברא, ואני פשוט מכיר את המשנה שהבורא ברא. בסדר, ברע. אני... העץ אני... צומח, ה, יש... יש תראה, תסתכל את הנוף שאנחנו נמצאים. לא, תקשיב. תסתכל. מי בחר את הנוף הזה? The law of nature. החוק הבריאה, לבריאה יש חוקים משלה. מי בחר את הנוף? ספר לצפים. תראה, אנחנו טסנו, אני בוא נגלה לכם, אנחנו טסנו על מרבד קסמים, לתוך אזור קסום בערי האלפים, ואנחנו... בשוויץ, זה האלפים השוויצרים. כן, אוקיי. ולשם אנחנו החלטנו לעשות את השידור שם. סלפי, סלפי קטן. כן, ויצאנו לשידור כאן בישראל. אנחנו עדיין באלפים, גם אנחנו נשאר שם עוד... לא, בפעם הבאה בחרמון, מראה בחרמון. גם לחרמון יש נוף. לחרמון יש סכנה ביטחונית עכשיו. אז לא, כשאנחנו נסתדר עם הסורים. סתם, אין שום סכנה ביטחונית. פרח, אני מבקש, אם אתה יכול, בשידור הבא שאני ירעיין, מה שנקרא, להביא לי את המשנה, שאמרת שיש לך משנה, להביא לי את המשנה הסדורה שלך, כי זה מאוד מעניין אותי, אבל... אני פשוט לא רוצה שהאישה שלי. אנחנו לא חייבים, אגב, בשידור הבא. לא, מתי שתרצה. להביא אורח, אתה יכול לשדר לבד, אתה יכול לארח אנשים בטלפון, אתה יכול להביא אנשים דרך סקייפ, יש הרבה מאוד טכנולוגיות. אני יכול להביא... אתם מוזמנים לבוא ולשדר. אני יכול להביא גם את הוועד המנהל, מי שרוצה מהוועד המנהל של המוסד גיטריו. יכול לעשות פה פאנל של שלושה, ארבעה, שישה אנשים. רציתי לספר לצופים... שישה אנשים. שבדעתי, לאחר שאני אסגור את המותג גיטריו, אני מקים או במקביל את חלץ גיבוריו. לכל מה זה חלץ? חלץ זה חברה לתועלת הציבור. כל ההבדל הוא שבעמותת גיבוריו אני ספק השירותים. ותיאורטית אפשר לזרוק אותי. ואז אני מפסיד את ה-1% מכל התרומות. בחלץ אני בעל מניות של חברה לתועלת הציבור. אני מדווח את כל הדיווחים שצריך, כמו שעמותה צריכה לדווח, רק פשוט הבירוקרטיה היא מצומצמת יותר, אבל אני בעל המניות. וברגע שאני בעל המניות, אי אפשר לבוא ולהגיד לי, לך מפה. אליי מישהו יתפוס שאני פועל בניגוד לחוק, שזה כמובן לא יהיה. אני אדם שומר חוק, גם אם אני לא צייטן, אני למשל, ניתן לכם דוגמה שאסור לכם לציית לחוק. לחוק תעבורה אומר שאם יש פס לבן אסור לך לעבור, נכון? מה קורה אם אתם נוסעים בכביש ויש פס לבן והמכונית שלפניכם עושה פעולה שאם אתם לא תברחו ממנה אתם תמותו, אז אתם צריכים לעבור על הפס הלבן, נכון? אז זו דוגמה שאתם לא תצייתו לחוק תעבורה, אבל תצילו את חייכם. זה, אין הרבה מקרים כאלה, אבל חשוב היה לי לציין שלפעמים אתה צריך לעשות עבירה כדי להציל את החיים שלך. יש על זה פסוק בתהילים. כן. את לעשות להשם, את לעשות להוויה. להיה הווה ויהיה. את כן. לעשות למען החיים, כלומר. כן. החיים זה היה הווה ויהיה. את לעשות למען, למען החיים, את לעשות להשם, הפרו תורתך. יש מצבים שכל החוקים של התורה הם כן. לא רלוונטיים. למען קדושת החיים. למען יפה. קדושת השם. שקדושת החיים וקדושת ההוויה של החיים מדהים. היא מעל כל חוק, אפילו חוק שהבורא ברא. יפה. אז זה בעצם... כמו שאתה מבין אותו. הבורא. כמו שאתה מסוגל להבין אותו. לא, הבורא. אתה חושב שצריך לנהוג בו. הבורא נתן אישור להפר חוק שלו. נכון? כן, עובדה, יהושע בן נון נכנס עם עם ישראל בסוף תקופת המדבר לארץ ישראל. כן. הוא אמר שמש בגבעון דום וירח בעמק איילון. כן. הוא שינה את חוקי הבריאה. למה? כשהמים להם חומה מימינו ומשמאלם בקריאת ים סוף.
זה שבירת חוקי הבריאה. כשמוציאים אבן מן הסלע, זה שבירת חוקי הבריאה. כן, כן. עשרה ניסים נעשו לעם ישראל בבית המקדש. אחד מהם זה שהיה גם רוח קדים עזה. האשן שהיה יוצא מהמזבח היה כמו עמוד ענן. לא משנה כמה רוח קדים הייתה, הוא היה עמוד. הוא עמוד, לא משנה, לא, אבל זה, משפיע תגיד, עליו. זה לא ניסים, זה לא נחשב בגדר נס, כל מה שסיפרת? נשאלת השאלה, מהי תפיסת המציאות? כן. מה הוא חוק בריאה? כן. ומה זה נס ומה זה לא נס? אני לא יודע איך לקרוא לזה, נס, אני חושב שזה נס. נס, לא? אוקיי, נס, נס, קודם כל זה... זה לא מושג מהתורה? זה נס, כן. ניסים? זה נס, נס בתורה מוסבר כ... משהו שברוב אדם הדרת מלך. זה משהו שיש ציבור גדול של אנשים שמבחין בתופעה שהדעת לא סובלת, שמעשה שהוא לא מסתדר להם בתפיסת המציאות הנורמטיבית שלהם, ופתאום איזושהי מציאות שהיא לא נורמטיבית, והיא סותרת את תפיסת המציאות שלהם, מתרחשת, והם לא יודעים להסביר אותה, אלא אם כן בדרך נס, ובדרך כלל כשהם אומרים נס, הם מתכוונים לאירוע חיובי שהתרחש עבורם. כלומר, זה הכוונה שלהם, אבל... אז במקרה הזה זה לא קשור. גם הדגל הוא מתנוסס, נכון? כן. זה דבר שהוא עליון, שמים את הדגל על הנס, זה הביטוי מהתורה. כן, כן. הנס הוא עליון, זאת אומרת, הוא גם בא מכוח עליון, וההכרה הארצית שלנו כנבראים על מציאות שאנחנו לא יכולים לתפוס אותה מבחינתנו, אנחנו מחשיבים אותה כנס. למעשה... זה לא באמת משהו ששבר את חוקי הבריאה. כן. כי כל חוקי הבריאה, יש חוקי בריאה, הבורא ברא חוקים לבריאה, יש גבולות, ויש הפרדה בין שמיים לארץ, ויש גבול למים וליבשה, ולכל דבר יש את העיתוי ואת המינון שלו. כן. יש חוקי בריאה. אבל גם ניתן לכופף ולשנות ולסובב את חוקי הבריאה, אבל קודם כל, בשביל לעשות את זה, צריך קודם כל להכיר שיש חוקים, ולהבין מה הם, ואז אפשר גם לכופף ולשנות את החוקים, אבל החוקים האלה, יש להם גמישות מסוימת, אתה יכול לכופף אותם, אבל באופן טבעי, כשלא תפעיל עליהם את הכיפוף, הם יתיישרו בחזרה לחוק כלים שלובים. מין קפיץ כזה בנג'י שמתיישר לעצמו. לפי דבריך אפשר להבין שאדם יכול לכופף? לאדם ניתן את הרשות. תן לי דוגמה שאדם כופף, אדם. אדם, כל חוק שאדם קובע, כן. זה כיפוף חוק בריאה. אתה לא מדבר על משהו פיזי. זה פיזי. תן לי דוגמה לפיזי, שהוא חוק. זה חוק פיזי, חוק פיזי. כל חוק שאדם מחוקק, נניח אני הולך לכנסת, ואני עם חבורה של אנשים, חשבתי שבאתי לתקן איזושהי מציאות מסוימת, ובגלל שאני מבין ורואה שיש איזשהו עוול מסוים, ואכפת לי, אני רצתי לכנסת. אבל זה לא פיזי. רגע, זה מיד אתה תראה את התוצאה. אוקיי. אני הבנתי שיש איזשהו עוול מסוים, וכדי למנוע את העוול הזה, הלכתי וחוקקתי כל חוק שלא בידיעתי גורם עוול למישהו אחר. ואז ההשלכה של הפעולה הזאת היא לא נבדלת מן השלם שגדול מסך על הקו, וכל פעולה שאני חושב שאני בא לתקן, למעשה גם יוצרת קלקול. ואת מה שהציבור לא יודע, שאת המערכת המדינית זה כמו הקזינו, you cannot win. The house is always win. אתה יכול לנצח בקרב, אתה יכול להיכנס ולנצח את הקופה, ולקחת את הגלגל, ולעשות יום שלם של נפלא, ולעשות אפילו שבוע שלם שאתה ממש מרוויח כסף. אבל בסופו של דבר, אתה יכול להיות אולי אחד מתוך רבים, אז שיודע ומבין את השיטה, ויודע, הם יעלו עליך, הם יבינו אותך, הם יחסלו אותך, או שירחיקו אותך. אבל שאר הכבשים שבאים לקזינו, או כלומר, כל עבדי המדינה, לא הארץ, לא השמיים והארץ, ולא החיים והאדם. המדינה, המנגנון הקפיטליסטי הבנקאי, שמפעיל את כל המנגנונים שמצדיקים את הפעולה, מצדיקים לכאורה
כל מי שיש לו תקן וכל מי שיש לו תפקיד בכל המוסדות, בכל הארגונים, מי שיש לו קביעות, כל האנשים האלה הם אנשים שפוחדים לאבד את, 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 את התפקיד שלהם, ולכן במסגרת מילוי תפקידם הם יהיו חייבים גם שלא בידיעתם, כי הם לא יכולים גם, הם בחזקת קופאי של סופר, שיושב ומקבל הנחיות מראש הפירמידה של של הרשת המזון הזאת. אז הוא לא יודע מה ההחלטות שמקבלים למעלה ולמה. הוא קיבל הנחיה, עכשיו פועלים בתוך הבועה שאני נמצא בה, אני פועל ככה. והוא יגיד, אבל ככה זה פועלים. ואתה תגיד לו, אבל זה לא הגיוני, זה לא נכון, משהו פה לא בסדר. אבל הוא יגיד לך, אבל ככה זה, אני רק ממלא הנחיות. ואז אני בא... גם הנאצים, רק קיבלו... גם הנאצים. חס וחלילה. ואז זה באים אנשים ואומרים, כן, אם אני אומר להם ככה את הדוגמה הזאת שאתה אמרת עכשיו, אז מה, אתה משווה אותי לנאצי? אני נעלב. לא עשיתי ישמה, אמרתי שהטיעון הזה של כך אני מקבל הוראה היה גם אצל הנאצים. קיבלתי הוראות, אני חיסלתי כי קיבלתי הוראה. הטיעון הזה כי רק קיבלתי הוראה הוא בעצם מייצר מצב שהבן אדם אין לו דעה משלו. ככה המשטר והממשל רוצה אותנו. לא, אולי הוא רוצה, אבל אני מכיר הרבה מאוד אנשים שקמו והלכו כי הם לא היו מוכנים לבצע הוראות שהן לא הגיוניות. אבל זה אדם שכבר חושב לבד. כן, למה לא? המדינה לא מעוניינת שתחשוב לבד, לכן היא שולחת אותך לכל מוסדות החינוך במסלול ההיפנות המדיני. חוק חינוך חובה פה, חוק חינוך חובה שם. אגב, אני יודע להפנט, אסור לי להפנט על פי חוק ההיפנוזה, אבל מותר לי, חוק ההיפנוזה. רק שנייה. זה חוק מדינה אגב, שקם רק מדינת ישראל. לא. זה דבר טוב, כי מי שהשתמש בהיפנוזה, זה לא היה בסדר, זה אומנים בדרנים, כמו אבישלום דרורי, שאכל אותה, אז זה קרה אחרי המקרה שלו. אני מכיר את המקרה... עוד שנייה. כן. אבל מה שכן מותר לי, זה ללמד אוטוסוגסטיה, ובדעתי ללמד את הציבור, איך בעזרת אוטוסוגסטיה יכולים לפתור לעצמם הרבה מאוד תוכנית בעיות. אני אעשה את זה. אולי אחת, אולי יותר. יש לי עוד תוכנית, רק שנייה, אני נותן לכם שיהיה לכם כבר את התאבון. הסרת כל מחשבה תורדנית, דיכונית, פוביות, דיאטות, ואפילו סמים קלים, בעזרת סיפור שלי, שמבוסס על דיביון מודרך. נפלא. אני מקבל על זה, שים לב על מה אני מוותר, 300 שקל עבור פגישה פרטנית, 2,000 עד 3,000 שקל מקבוצה, לא משנה כמה. אני מוותר על הכסף הזה כדי לעשות טוב לציבור. ואתה תהיה מה שנקרא הדגם, אם ירצה השם בלי אם נדר. אם תרצה שאני אגיד לך מה לעשות, כולם יראו, ואתה תספר מה הרגשת. אוקיי. Okay. עכשיו, עד כמה אני בטוח בעצמי, תקרא לזה שחצן, על בסיס של שנה, של ניסיונות, של 100% הצלחה, התחלתי להבטיח שאם אתה לא תוכל, תעשה מה שאני אומר, אבל אם לא תוכל להסיר את המחשבה התורדנית שלך, במקום שאתה נותן לי 300 שקל, אני אתן לך פי 3. ולא שילמתי לאף אחד מעולם. זו שיטה ש... למה לא פי 6? או פי 9? סתם זה, כי אני אוהב ככה לזרוק את זה תמיד. אני אוהב את הפי 3. לא יודע למה, אין לזה. אני לא יודע, אין לזה... רציו. זה לא, למה? אתה לא יודע למה. לא יודע. אוקיי. לא יודע. אז לעולם ישלש אדם כספו, שעל שלושה דברים העולם עומד. זה יפה. שלושה אבות. אהבתי. כן, ואם תחקור קצת את ניקולה טסלה, אז אתה תראה שהוא היה תמיד משתמש בספרה 3 לכל מערכת הפעולות שהוא היה עושה. צופים יקרים, אני חייב להגיד לכם משהו. מעולם לא נהניתי ברעיון, ורועיינתי כבר בעבר, בזווית השלישית, ברדיו כל החיים, כל מיני, ממרעיין שכזה. אני אסביר לכם למה. אני לא הרגשתי מרועיין. אני הרגשתי במקום של סיעור מוחות.
הרגשתי, למרות שאני אוטודידקט ואני מרגיש, ואני מאמין שאני מאוד אינטליגנטי, הרגשתי שיושב לידי בן אדם אינטליגנטי ממני, איך אמרת? פי שלוש. אני לא הסכמתי... לא מדובר על אינטליגנציה. לא, לא, אינטליגנטית זה אחד שיש לו ידע רחב, בסדר? אבל בדבר אחד יש לך ללמוד, ואני אלמד אותך. נשמח. וגם את זה, יש לי סדנה ואני אתן אותה חינם. תודה. זה עוד שיעור. העצמת האינטליגנציה הרגשית לגברים בלבד. למה לגברים בלבד? כי נשים נולדות עם זה כברירת מחדל. ואז מי משלם על הסדנה? האישה שאומרת לבעלה, אני עושה לך מתנה, אבל היא עושה מתנה לעצמה ולזוגיות שלהם. במהלך הסדנה שאני אתן פה, היא תהיה מצומצמת, כי היא מורחבת יותר בתחומים של יחסי אישות, שאני לא רוצה להציג את זה פה, אבל אני בהחלט ילמד איך עושים, איך מעצימים את האינטליגנציה הרגשית, וברגע שיש איזון בין אישה וגבר באינטליגנציה הרגשית, זה אומר שהזוגיות שלהם קפצה למעלה גבוה מאוד. זאת אחת הסדנאות שהכנתי אותה אחרי שקראתי לפחות 9 ספרים על מחברים שונים על אינטליגנציה רגשית, עם כל מיני פטנטים. והחלטתי לוותר על כל הטכניקות שלהם, ולהשאיר רק טכניקה אחת שלי, עם המוח היצירתי שלי. זה חלק מאינטליגנציה רגשית, יצירתיות. והגעתי למסקנה שזה אחד הדברים, לאחר הסרת מחשבה תורדנית, זה הדבר השני שבן אדם גבר זקוק לו. ואני החלטתי בזה הרגע, לוותר על הפרנסה שלי בנושא של הסרת מחשבה תורדנית, ולוותר על הפרנסה שלי בנושא של סדנה להעצמת האינטליגנציה הרגשית. אבל מי שירצה את החלק שלו יהיה קיים פה, על זה הוא ישלם בנפרד. אוקיי, ידע זה כוח, ואנחנו נשמח ללמוד ולשמוע. אגב, ידע זה לא כוח, ידע זה מוח. זה לימדתי את עובדי בנק דיסקונט, שלימדתי אותם איך, כשהייתי בביקורת הפנימית, זה היה המקום הראשון שעבדתי בחיי, וכשלימדתי איך לעשות, איך לתפוס מעילות, אז אמרו כולם, הוא לא יספר לנו, אמרו למבקר הראשי או לסגן שלו, כי ידע זה כוח. אז הוא אמר להם, לא, דוד אברמוב, ידע זה מוח. עד שהוא מספר לכם, מחר יש לו כאן משהו חדש. תמיד תצטרכו לרוץ אחריו. וזו הייתה התחנה הראשונה שלי. על זה אומרים חז"ל, זהו חכם, הלומד מכל אדם. ולכן אנחנו קוראים ואומרים תלמיד חכם, זה אדם שכל הזמן נמצא בלמידה, והוא אף פעם לא אומר, אני כבר יודע, אין לי מה ללמוד, הוא כל הזמן בלמידה. זה גם אמר, ולכן הוא כמיין המתגבר. מכל מלמדה השכלתי. נכון. ומה אמר רבי עקיבא, אחרי שהוא אמר, אחרי, ואהבת לרעך כמוך, צא ולמד. וזה מה שאני עושה. יפה. אני רוצה במקרה הזה, לא רק להודות לך, לא רק להודות לצופים, אני רוצה להודות לאהובתי, מתנת האל שלי. ואם תלכו למקורות, ותעשו חיפוש טקסטואלי אחרי המילים מתנת אל, לא תמצאו. אבל יש אירוע אחד שהוא ממש פר אקסלנס מתנת אל. אתה יודע מהו? מהו? מעמד הר סיני כשהתורה ניתנה לעם ישראל. זה אכן המצאה מתנה. שלי. אז אני מתנה. מודה לאהובתי על זה שוויתרת עליי היום במקום שנצא לבלות. אנחנו כבר 3 שנים ביחד, ואני מודה לאלוהים שהוא נתן לי אותך, ואני מודה לך על כל התמיכה שאת תומכת בי בתקופות קשות, ועל כל הכיף שיש לי איתך ביום ובלילה. תודה לך אהובתי, ואני אשמור על שמה בסוד, רק אתה תדע, כי אתה תבוא אלינו ביחד לזוגתך לבקר אצלנו.
יצרתי קשר נהדר עם המראיין, שזה מצחיק להגיד מראיין. אני לא מראיין, אני לא מראיין. נכון. בשיחה משותפת גם... עם פרח. גם שמת לב. כן, לא כתוב. לא כתוב מראיין, כתוב עם... נכון. יצרתי קשר נפלא לפני התוכנית עם פרח ועם בת הזוג שלו. ואמרתי לבת הזוג, ואני אומר לך, אתם כמו הילדים שלי, אני קצת יותר מבוגר ממכם. דרך אגב, אתם יודעים בין כמה אני? אף אחד לא יודע, למרות שאני נותן שלושה רמזים. בין 20 בנשמה, בנובמבר בין 66 בתעודת זהות, אבל הגיל שלי, מה לעשות, הוא הרבה יותר מבוגר. מישהו יודע שיכתוב פה, שיכתוב עכשיו, בפייסבוק. מי שיודע יקבל פרס ענק. אני לא מאמין שמישהו ידע, כי הגיל שלי הוא 132. מדוע? כי בכל דקה מחיי אני עושה שתי דקות, ואני מאמין שהרגשתם שאני קצת טורבו. אז שיהיה לכם יום נפלא, יום מקסים, יום מלא נתינה ללא תנאי. תממשו את ואהבת לרעך כמוך, תפיצו לכל עבר, תבואו לתנועת כמוך, אני זקוק לסמנכלים, זקוק ליושבי ראש פורום. תהנו מהחיים, כי כל יום זה יום חדש. תודה לך. תודה לכם. פרח. תודה רבה. וכן, אנחנו מצפים לראות את התוכניות הבאות שלך. איך הם יכולים לראות את ה... אם מישהו לא צפה בתוכנית, איפה הוא ימצא את זה? אתה נותן קישורים? יש, התוכניות מופיעות גם בפייסבוק, כמו שאנחנו רואים פה עכשיו בפייסבוק, וגם ביוטיוב. השידור אחרי זה היה בפייסבוק, והוא מיד אחרי השידור עולה ליוטיוב. בעתיד יהיו גם פלטפורמות נוספות שאפשר יהיה לראות את כל השידורים. יש גם אתר אינטרנט בבנייה. וכן, למי שאין פייסבוק לא יכול לראות את הסרטון בפייסבוק. אז יש יוטיוב. אז יש יוטיוב, ומיד אפשר להיכנס לערוץ יוטיוב, weact.live. פרח, אני מאוד נהניתי. מאוד מאוד נהניתי. מזמן לא. נהניתי כמו שנהניתי מהשיחה, מהוויכוחים. זה ממש לא משנה שיש חלק מהדברים שאנחנו לא מסכימים, זה אני בסדר. אני לא בטוח שאנחנו לא מסכימים, אני חושב שיש אולי עניינים טרמינולוגיים. אולי, אולי. וגם קצת חוסר ידע, אולי הדדי. אני לא אבל... יודע, אני לא יודע, אבל לא משנה, זה במובן הכי פשטני לא מסכימים, וקודם כל לא, אפשר אני, גם קודם כל, אפשר לקראת לשנות. קודם כל, לקראת סוף השיחה, אתה הבנת שאני, שמבחינה טרמינולוגית אני משתמש במילה מדינה למנגנון. כן, כן, נכון. ואז נכון. כששמעת את זה והתכוונת, זה לא הארץ והעם. בסדר. זה, עכשיו אתה מדבר על המנגנון. נכון. אוקיי, אז אני מדבר רק על המנגנון. הבנתי. אני, הארץ היא קדושה, האנשים וכל החיים... לא משנה באיזה צורה הם מביאים את עצמם. כל החיים עצמם, בוודאי כל החיים הגלויים, זה קדוש. זה הכל קדוש ואסור לפגוע בזה. וכל האנשים הם בחזקת טהורים וקדושים, ואסור לפגוע באף אדם. משום צורה בשום, ולא בבעלי חיים, אסור לפגוע בחי. אסור, אסור, אסור. וצריך ליצור מערכות של חיים כמה שיותר של שפע, שהוא לא כרוך בתשלום, שהוא לא כרוך בעבודה, ולא להפריע לשום דבר שהוא טבעי, שמאפשר חיים, לא לעצור אותו. לא, אסור לעצור מנגנון של אנרציה של חיים. והמדינה הקפיטליסטית, המנגנון הזה, הוא עוקר את הטבעיות ואת הזרימה הטבעית של החיים, ויוצר מערכות לא טבעיות, רובוטיות, סיסטמטיות, שאין להם, שתסתכל על כל המטרופולינים בעולם, ואתה תראה שזה נראה כמו כל הערים היום, זה נראה כמו לוח של מחשב, כמו מעגל מודפס, עם הצ'יפים האלה למעלה, עם כל הרגליים שנכנסות, זה קונדקטורים. לכל מבנה כזה, זה מבנה שמחזיק תדר. פרח, יש לי שאלה. אנחנו כבר בשידור כמה שעות. לא, אתה חושב שמישהו מסתכל על זה? אנחנו עכשיו שעה 38. באמת היה שידור ארוך מדי. יש למישהו סבלנות לראות את זה? כנראה שלא, כנראה שלא. אני מודה לכם. אז אני רק רוצה להגיד לכם שבשידורים הבאים אני אלמד אתכם לעשות מדיטציה של 10 דקות שתיתן לכם אנרגיה של 3 שעות שינה. כמו כן, אלמד אתכם איך בעזרת הידיים שלכם אתם מפחיתים כאב לכל אדם שיש לו כאב, אבל לא יכולים להסיר את הכאב.
זה עושים בעזרת ניתוח תרופות, אבל הנמכת הכאב אפשר לעשות בעזרת אנרגיית אהבה. אני התחייבתי פה לכמה נושאים שבעבר הרווחתי עליהם כסף, אני לא אכפת לי, מי שירצה לקבל את זה ממש עליי ויצטרך לבוא אליי, ומי שירצה יוכל עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם לעשות rewind לסרטון וללמוד. אני מאחל לכולם כל טוב ותודה על ההקשבה והצפייה. תודה רבה. לך. אני אוהב אותך. זה הדדי. כל טוב. היו ברוכים.